מצטרפת אלינו עכשיו יערה זרד, זמן כנסת. שלום יערה. יונתן, תודה רבה. כן, אנחנו כאן בכנסת. מאוד סוער, מאוד מעניין. יונתן דובוב כאן לצידי, שלום. אהלן, מיונתן ליונתן. מיונתן ליונתן, ומבחירות לבחירות נראה ככה. אתה אומר, פתיח, ואנחנו איתכם. טוב, שוב שלום לכם, שלום לאלי ביטון רוזן. שלום, ערב טוב. חברים, עם כל הפוליטיקה שמתרחשת פה מאחורינו, אני דווקא רוצה לפתוח את השידור הזה עם לוויתה של אסתר הורגן. הורגן, אני אומרת נכון? כן. השם ייקום דמה, לוויה מאוד מאוד קשה, אימא לשישה שנרצחה בגלל שהוא יהודייה. אין דרך אחרת לומר את זה. במדינת ישראל הריבונית, אנחנו עדיין חווים את הטרור נגד העם היהודי. יונתן, שמי, זה אירוע מאוד מאוד קשה שקורה אתמול אחרי סוג של רגיעה או שתזכורת מאוד כואבת למה שהטרור שהוא עדיין נמצא פה. שמי, האמא לשישה שבסך הכל רצתה לצאת לרוץ, ובסופו של יום אנחנו מוצאים משפחה כואבת ומרוסקת. זה משהו שבאמת לא אמור לקרות, לא עכשיו. אני חושב שצהל גם הביא עוד כוחות לתוך יהודה ושומרון. אני חושב שלפני שצריך להביא את הצבא, אנחנו צריכים להבין שאנחנו עדיין נלחמים פה על המדינה שלנו. אנחנו רואים את התמונות, כואב הלב, באמת. זה כואב הלב. איזי חברו. נכון. ובאמת היה לי חשוב לפתוח לפני כל הפוליטיקה וכל האיכסה שאנחנו הולכים להתעסק היום. כי זה בעצם מהות קיומנו פה בארץ, לא הפוליטיקה ולא הבחירות, אלא באמת הדבר הכואב הזה. כן. טוב, אנחנו במעבר חד, מאוד חד, נעבור לעניינים הפוליטיים. הלל, מה קורה? אז בגדול הכנסת כנראה תתפזר היום ב-12 בלילה, אם לא יקרה. אבל עכשיו ראינו דרמה בחצי שעה האחרונה. מבחינתי זה דרמה קטנה. הכינוס של נתניהו, את ישיבת הממשלה. אז בסופו של דבר הכינוס הוא בעיקר להחלטות שקשורות להגבלות הקורונה. אני לא חושב שתצא משם איזושהי בשורה. הם לא מדברים על התקציב? אני הבנתי שראש הממשלה מכנס את הישיבה בשביל התקציב. להבנתי מדובר בעיקר על קורונה. יכול מאוד להיות שהוא באמת ינסה לשכנע בהחלטה הגיונית. שכן יהיה ראוי בסופו של דבר, גם אם החליטו שהולכים לבחירות, להעביר איזשהו תקציב שייתן אופק מעט למדינת ישראל. אנחנו עם מחלקת 12 כבר מ-2018. בסופו של דבר, אם... 19, כן. 19. בסופו של דבר, אם זה לא יהיה, אני לא חושב שמישהו ירצה שיזכרו אותו בתור זה ששם מקל למהלך הזה, ובאמת זה הדבר... אולי המינימלי שממשלת ישראל על שני צידיה יכולה לעשות עבור האזרחים. אז כן, באמת אם לא יקרה משהו דרמטי, היום ב-12 בלילה הכנסת תתפזר. עד אז יש שלושה חוקים שאמורים לעלות, שזה הצעת חוק להרחבת ייצוג הולם של בני האוכלוסייה החרדית בתאגידים ציבוריים, הצעת חוק העונשין, בעצם החמרת הענישה כלפי התעללות בחסרי ישע, וחוק השוויון, או ידוע בשמו הנרדף, החוק לביטול חוק הלאום. מה מתוכם יעבור לדעתך? לדעתי השניים הראשונים. חוק השוויון מבחינתי, אני מוסיפה לך, זה גם לנטרל את חוק השבות בראייה הרחבה יותר. לא ספק. מוסיפה לך. לגבי החוק השלישי, אני לא חושב שהוא יעבור היום. טוב, תראו, בואו נדבר על הדרמה. הייתה פה דרמה באמת אתמול. מי שראה את הדברים בשידור חי, אז באמת זה היה כמו איזה... פוליטיקה לשמה. זה סרט מתח ופוליטיקה לשמה. אגב, עם כל המהלכים, אפשר להגיד מכוערים, אפשר להגיד שחברי כנסת יצאו נגד מפלגתם, זו הפוליטיקה. זו הפוליטיקה. תראה, בשורה התחתונה, ואת זה חשוב לי לומר, זה מחדד לי את תרבות השקר באולפנים, שכל הזמן דיברו על כך שאם לא יעבור תקציב, אם לא יעבור תקציב, אם לא יעבור תקציב, ואתמול ארבעה חברי כנסת שיצאו נגד הקואליציה ונגד המפלגה של עצמם, בעצם חסמו את התקציב לשנת 20, ובכלל לכל התהליך, כי הייתה כוונה להעביר את התקציב. תראה, לפי ההסכם, אני גם... הרי זה פוליטיקה טובה, מה זה פוליטיקה טובה? לא, רגע, יונתן, חשוב לי להגיד פה משפט. חשוב להגיד פה משפט. אתמול ההפלה של ההסכם המסתמן בין גנץ לנתניהו היה שהתקציב של 21 יעבור בינואר כבר, וזה בהסכם, כלומר שאי אפשר שנתניהו לא יכול לצאת מהדבר הזה, או שכחול לבן לא יכול לצאת מהדבר הזה, זה היה מאוד ברור. מה שאתמול, ואת זה חשוב לומר, כשהממשלה הזאת, הכנסת הזאת מתפזרת, מה שאתמול אותם חברי כנסת הפילו, זה תקציב 20 ותקציב 21. מדינת ישראל תמשיך להתקיים ללא תקציב.
ואת זה, אתה יודע, פתאום באולפנים, פתאום, אתה יודע, מה שלא קורה, נתניהו השם. אבל יערה, אני לא יודע, אני אגיד לך משהו. בואי, הרי כל הכנסת הזאת, כל הממשלה, אז אתה מחזיקה מעמד עוד שבועיים, עוד שלושה, מתישהו זה היה אמור לקרות, כי אין שום סיבה בכלל ש... ראיתי איך ההתנהלות שהממשלה קורית, איך הקואליציה, שאני לא יודע, אפשר לקרוא לה קואליציה בכלל, לתוך כל ההתנהלות הזו. וזה חלק מהסיבות העיקריות, לדעתי, לכך ש... בואו נסיים את זה כבר ועכשיו. אגב, אני לא חושב שבחירות כזה דבר נורא פה, כי לפי הנתונים, לפי הסקרים הנוכחיים, נכון שהיה פעם ימין ושמאל, והיה פעם רק ביבי או לא רק ביבי, היום יש בעצם גוש הימין, הוא לפי כל הסקרים הולך לקחת בגדול, זה משנה אם ביבי או בלי ביבי, זה כבר שאלה שנתונה לוויכוח, אבל לשמחתי הרבה, אני אמרתי אתמול שלא נלך לבחירות, כי לא חשבתי שלתרחיש כזה, אגב לדעתי ראש הממשלה כן העריך תרחיש כזה, אתה מסכים איתי ש... בוא נגיד את הדברים מה היה, היה הצבעה שמית במליאה, בקריאה השנייה, תמיד בהקראה שמית, שואלים מי חסר וכו', בקריאה השנייה נכנסו חברת הכנסת מיקי חיימוביץ' וחבר הכנסת השר לשעבר אסף זמיר, נכנסו למליאה. רם שפע, חבר הכנסת מכחול לבן, הסתתר, או היה בחניון, וככה הוא גם לא נספר ברשימת נוכחות. מיכל שיר אמרה, חברת כנסת מהליכוד אמרה במשך שבוע שהיא חולה, לא הייתה בכנסת אתמול, לא ענתה לטלפונים, אמרה שהיא בבית חולה. שימו לב, מה התרופה למחלות היום? הגיעה לכנסת עם רכב לא שלה, לא של הכנסת, רכב חלופי, הייתה בחניון, חיכתה לרגע האמת, נכנסה. היום היא אמרה בראיון ששום דבר לא היה מתואם, וזה אני באופן אישי, מטילה בזה ספק. חברת כנסת שרן השכל גם הייתה בבית ולא ענתה לטלפונים מאנשי המפלגה שלה. אני מקווה שהיא בסדר, שלא שלחו למשטרה אולי הביתה, אני בטוח שהכל בסדר איתה. ובכל אופן, בואו נראה חלק מההצבעה הדרמטית שהייתה אתמול בכנסת, ונמשיך. מיקי חיימוביץ', אינה נוכחת, ווליד טאהא. מיקי חיימוביץ'. רבותיי, שקט, אנחנו באמצע הצבעה. תודה רבה. מיקי חיימוביץ'. שקט בבקשה. שקט בבקשה, חברת הכנסת מר. מיקי חיימוביץ' נגד. מיקי חיימוביץ' נגד. האם ישנו במליאה חבר כנסת שנמצא, טרם הצביע ומעוניין להצביע? רק רגע אחד, חברות וחברי הכנסת, האם יש מישהו כזה? בבקשה, חבר הכנסת זמיר. רק רגע. אסף זמיר, נגד. נמצאת כאן חברת הכנסת שיר סגמן. מיכל שיר סגמן, נגד. ונמצא חבר הכנסת... רגע, מיכל שיר סגמן, נגד. ונמצא חבר הכנסת שפע. חבר הכנסת שפע. נגד. רם שפע נגד. אם כן, חבר הכנסת מספיק, חבר הכנסת רבותיי, נא להוציא אותו מהמליאה מיד. נגד 49 נמנעים. אני מציע לכל אלה שמוחאים כפיים רק לזכור שהניסיון מלמד שאלה שמחאו כפיים בהצבעות על פיזור הכנסת, בדרך כלל לא מעטים מהם לא נבחרו לכנסת הבאה, אז לא לשמוח לפני הזמן. רבותיי, אני קובע שהצעת חוק יסוד הכנסת, תיקון מספר 51, הוראת שעה, התפזרות בשל אי קבלת חוק התקציב והמועד להגשתו לכנסת, לא התקבלה וירדה מסדר היום.
חברת הכנסת אוסנת מארק מהליכוד מצטרפת אלינו, שלום. צהריים טובים. צהריים טובים, כן, באמת? כן. אכן צהריים טובים? אני מבסוטית, די, נמאס לנו מהם. התעייפנו. אבל לא רצית בחירות. אמרתי שאת לא רוצה בחירות. אני אמרתי מראש שאני לא רוצה בחירות, כי אני לא חושבת שזה נכון. תקשיבו, היום אנחנו עם 3,800 נדבקים, שזה באמת, ראינו בזה באמת את האחריות, אבל כשאתה רואה באמת בתוך הכחול לבן, אין מנהיג, אין עמוד שדרה, אין כלום, הכל זה ניסן קורן, אני שמחה, מבסוטית, שהיום התפטרנו מהפקידות המשפטית שנקראת אבי ניסן קורן, והפסקנו את ההשתוללות המטורפת שלו, מה שהוא עשה פה בחודשים האחרונים. ניסן קורן הוא הסיבה לכך שהולכים לבחירות? ניסן קורן הוא הסיבה. כי היה גם תמת שכחול לבן, תודעת, כולה מפורקת, אבל גם בליכוד לא בדיוק... לא, לא, אני רוצה להבין על ניסן קורן. הוא הסיבה להתפרקות הזו, ואתה יודע מה? אני אישה מאמינה, ואני אומרת לך, הכל מעט השם. זה מצוין מה שקרה לנו, אנחנו הולכים לבחירות, אנחנו מנצחים את אבי ניסן קורן, אנחנו מוציאים אותו ממשרד המשפטים, והפעם משרד המשפטים נשאר בליכוד, לא יעזור לאף אחד, שום מסע ומתן. זה בדוק מה שאת אומרת? גם אם נצטרך לעשות עוד 10 פעמים. זה בדוק מה שאת אומרת? בדוק. כי ממה שאני שומעת מגדעון סער, ואני לא יודעת באיזה קונסטלציה, אולי גדעון סער יישב אתכם בממשלה, אי אפשר לדעת? עזבי, מפלגת הפליטים הזו, פשוט מפלגת פליטים, שאנחנו שומעים, הילה שי וזן, ששה, זה אשכרה מהיקב ומן הגורן, לקח הכל. את מיכל שיר, עזבי. יש קשר בין הבידוד של גדעון סער לבין... כנראה שיש קשר בין הבידוד של גדעון... הילה שי וזן התגלתה כחולה, אני אשלח לה בריאות, אבל יש קשר אולי? אני אומר לך. אני מעלה שאלה, אני לא... אני פעמיים אמרתי לה, זרקתי לה בתוך המליאה, אמרתי לה, שמעתי את במסע ומתן עם גדעון. אז היא אמרה לי, כן, אמרו שגם לליכוד אני רוצה לבוא, אמרתי לה, אל תדאגי, אותך בליכוד לא יקבלו. למה? הליכוד הרי אתה יכול להתמודש מפריימריז חופשיים, לא? ממש לא, אין לו מקום אצלנו. אנחנו מי שאוהב לקפוץ כמו איילה ממקום למקום, אין לו מקום אצלנו. גדעון סער היה עד עכשיו, אבל הוא היה מצב עם שרה של הליכוד. אנחנו מחפשים רק אנשים שורשיים, נאמנים ולא בוגדים. חברת הכנסת מארק, יש לי שאלה. יושב ראש הכנסת יריב לוין אמר, כל אלה שמוחאים כפיים עכשיו לבחירות, יכול להיות, אני שם למד, שחלקם לא ימצאו עצמם בכנסת הבאה. נכון. האם את חוששת למקומך? אני בכלל לא חוששת למקומי. קודם כל, לאט לאט זה מתקדם. זה מתקדם, ואם בסוף גם יהיה פריימריס, אז אני באמת חושבת שאני אתחזק. אנחנו עוד לא יודעים אם יהיה. אנחנו עוד לא יודעים אם יהיה. אני רק יודעת דבר אחד, שאתמול נפל מה שנקרא הפור להיפטר מאבי ניסן קורן, מכל הרודנות המשפטית הזאת. את יודעת, הוא הולך להיות בממשלת מעבר 3 חודשים עכשיו במשרד המשפטים. יכול להיות שהוא יעשה את כל מה שהוא עושה. לא, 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 יערה, תקשיבי. ממשלת מעבר, אנחנו יודעים איך מנדלבליט מאוד מקפיד. רגע. מנדלבליט מקפיד איתכם, לא עם אבי ניסן קורן. מאוד, אל תדאגי, אנחנו נדאג שהוא יקפיד גם עליו. והוא מאוד מקפיד בממשלת מעבר לעשות אותה ממשלת שיתוק. וגם עכשיו היא תהיה ככזאת. משרד המשפטים לא יזוז לא ימינה, לא שמאלה, הכל יישאר כמו שהוא, ועד שאנחנו נגיע לבחירות, בעזרת השם ננצח ו... גם כשלא ממשלת מעבר, אבל היה לכם מאוד קשה, תודעת, למשרד המשפטים, הוועדה לבחירת שופטים, הרי בחרה כס שופטים שלא בדיוק טעם את ההשקפה שלך. עזוב. עדיין הוא עשה מה שבא לו שם, בטח ממשלת מעבר. דיברנו הרבה על הסיפור של ה-61 שופטים האלה שהוא מינה. בסוף קיבלנו גם פסק דין שהבנו ממנו כמה השופטים עוד יורים ברגל של עצמם באמון הציבור. אנחנו באמת באמת חושבים שאנחנו הולכים עכשיו לבחירות. אני מלאת מרץ, תגידי שבאמת היה? שאת רואה קמפיין רציני. זה תמיד מלאת מרץ. זה באמת היה לקראת הסכמה בין גנץ לנתניהו, בין הליכוד כן, לכחול כן, לבן? כן, כן, אני אומרת לך, היה פשוט, הדברים היו פשוט כולל סגורים. כולל העניין של ועדת המינוי כולל שופטים. כולל ועדה למינוי שופטים. הכל היה כבר סגור ומנוי וחתום, והגענו לסיטואציה שפתאום אז הכל... אז מה? הוא השתפן? הבחור בלי עמוד שדרה. בני גנץ. ברור, מה, אז מי? בכל זאת, שר ביטחון הולך להיות פה גם בשלושה... עזבי, הבן אדם לא, ללא עמוד שדרה, לא יכל לעמוד אפילו על הדברים, לשלוט בתוך המפלגה שלך. משהו בקטנה, לא עכשיו ביקשתי ממך לקבל החלטות על איראן. משהו טוב, בקטנה. טוב, אבל בכל זאת גם בליכוד היה פאול רציני, חברת הכנסת מיכל שיר נכנסה... אין ספק. הייתה בחניון. אגב, את ידעת שהיא נמצאת בחניון? אני לא ידעתי שהיא ממתינה בחניון. מישהו ידע שהיא נמצאת בחניון? לא בדקת רכב שם לפני הצבעה? אני אומר לך, משעות הבוקר המוקדמות, הגברת פשוט נתקה מגע. השרן השכל ב-4 הפסיקה לקבל, לנתק את המגע, אבל היא מהבוקר אמרה שיש לה אנגינה ושהיא לא יכולה להגיע.
אז אמרתי, יש אנשים מגיעים לפה גם עם כיסא גלגלים, אין סיבה שגם את עם אנגינה לא יכולה להגיע. חשדת אז? תגיע, תגיעי, היא לא הגיעה. אבל את ראית את הגועל נפש, את ה... זה פשוט לירוק בבאר שבה גדלת. אנחנו נתנו לך את המנדט להיכנס לתוך הכנסת. את, אין בעיה, את רוצה ללכת? יש דרך גם ללכת. אבל היא התפטרה מהכנסת מיד אחר כך. יש דרך ללכת. מיד אחר כך היא התפטרה. היא קודם כל הפילה את הכנסת, ואחר כך היא יצאה מהכנסת, שזה בדיוק העניין הגועל נפש. את רצית ללכת? תעשי כמו הבוס שלך, בכאילו ממלכתיות. תצאי ותתני לאחרים אולי... לעשות את האג'נדה הליכודית. יש עוד ח"כים שהולכים ככה... סליחה שנייה, סליחה שאני חייבת לגבי מיכל שיר. כינית אותה חצופה וכלבה. זה מה שדווח. כן, כיניתי אותה חצופה וכלבה. כן, זה השיח. ואת עומדת מאחורי הדבר הזה. לא, אני לגבי הכלבה, אני חייבת להגיד שזה, אתה יודע, בלהט הדברים, כי מאוד מאוד... אבל חברת הכנסת מרק, אני רוצה להגיד לך משהו. נפגעתי מהעניין. כלבה זה חיה כזאת חמודה, זה לא כללה. את יודעת מה, את אומרת, זה כבר מחמאה. זה חיה חמודה, היא טובה, לפעמים יותר טובה מבני אדם. כן, אבל אתה יודע, הכלבים הם נאמנים. נכון. רגע, יש לי שאלה על זה, יש לי שאלה. זה אני כבר לא אפשר. האם את חושבת שיש עוד חברי כנסת מהליכוד שככה פוזלים לכיוון... כי כחול לבן חפשים את דרכם, כל אחד מחפש את דרכו. אולי גם בליכוד... כחול לבן זה לא מפלגה, כחול לבן זה רסיסי מפלגה. הליכוד, עמוד השדרה של הליכוד הוא חזק, הוא איתן. מיכל שיר ושרן השכל מעולם לא היו, אתה יודע, בתוך המשפחה הזאת שהם, נכון, הם גדלו, הם צמחו וזה וזה, אבל אף פעם לא הרגשת את הדבק הזה. שרן השכל עשתה המון דברים בקדנציות האחרונות. אין לי ספק, שרן השכל הייתה פרלמנטרית טובה מצד אחד, אבל נאמנות זה מעל הכל. ומי שבוגד בנאמנות שלו, זה לא משנה מה אתה עושה. יכול להיות שתמצא אותה כשרה, את יודעת. חברת כנסת מרק... עזוב, נו. את מדברת... דיברנו על חניונים, נכון? לפני שבועיים דיברנו על החניון של בנט, הוא התרוקן. לאט לאט גם החניון של גדעון סער התרוקן. אתם עוד לא שלפתם את הקשית, כפי שאמרת בעבר. תראי, את מדברת על ניצחון גורף, ניצחון גורף, ניצחון גורף. גם אם הליכוד מביא היום 40 מנדטים, וזה באמת תרחיש שהוא רחוק מאוד, והחרדים הביאו עוד 15 מנדטים, המספרים לא לטובתכם. בסוף, יכול להיות פה התאגדות של סער ובנט, ראש ממשלה ברוטציה, יערה, בסוף אנשים יצטרכו להחליט האם אנחנו רוצים גוש ימני, אמיתי, מסורתי, אידיאולוגי, שבראשותו עומד בנימין נתניהו, או שאנחנו רוצים את כל אלה ההזויים שאומרים רק לא ביבי. אבל יש גם באמצע, אבל חבר הכנסת מרק, יש גם באמצע. מי באמצע? יש גם ימין אידיאולוגי, מה שאמרת מסורתי. נכון. זה יכול להיות מהמפלגה של סער, מפלגה של נפתלי בנט. אבל בסוף אתה לא לוקח בחשבון. צריך בסוף להגיד, מישהו צריך להרכיב פה את הממשלה, נכון? אז תגיד מראש, בנט יצטרך להגיד, האם אני, נגיד, קיבלתי 7 מנדטים, ממי אני יושב? הוא צריך להגיד את זה אצל הנשיא, הוא לא צריך להגיד את זה לפני כן. אוי, נו, אבל הציבור... 7 מנדטים הבאת לנפתלי בנט עכשיו? ברור, מה חשבת? לא, עכשיו הוא 13, בשיא שלו. מה יש לכם? תגידו, בסוף הציבור לא טיפש, הוא לא אוהב את ההתפתלויות האלה. הציבור במדינת ישראל גם שבע כבר מבחירות, אנחנו בגלל זה גם לא רצינו את הבחירות האלה. אנשים רוצים להתעסק בבעיות המהותיות, האמיתיות שלהם, שזה כלכלה ובריאות. היום בגלל זה נדחק, זה נדחק אולי, יידחק טיפה קצת לצד בגלל המהלכים הפוליטיים, אבל בסוף בסוף הציבור רוצה להבין מי יהיה ראש הממשלה. בנימין נתניהו, או שהם רוצים את יאיר לפיד וחבורתו? יש עוד סיכוי להציל את הממשלה הזאת, את הכנסת הזו? אני לא חושבת, אני לא חושבת. יש עכשיו מדובר על עוד עדיין. אולי מישהו מחכה בחניון. עזוב, החניונים מתחילים להתרוקן, נגמר. זהו, את רואה את חברי הכנסת האורחים פה? תגידי, את באמת חושבת ששר וימינה יכולים לשבת עם מרצ? אני לא יודעת, את יודעת, השנאה לפעמים מעבירה את האנשים על דעתם. לא, זהו, אין אידיאולוגיה? אין שום קואליציה שיאיר לפיד יכול להרכיב עם החרדים, החרדים לא יושבים עם יאיר לפיד. הסיכוי היחיד שיכול להיות זה ממשלת מרכז ימין לאומית, שיכול להיות שביבי נתניהו בליכוד לא יהיו חלק ימין? ממנה, לפי המספרים. אתה חושב שיש מושג כזה שנקרא מרכז ימין? כמו שיש מרכז שמאל, מרכז יכול להיות חבר הכנסת. אני מאמינה, אני אומרת שיש או ימין, או מרכז, או שמאל. אין, המוטציות האלה לא יכולות, הן יכולות להיות רק בקורונה. היום דיון בבג"ץ על חוק הלאום, חוק יסוד.
טוב, בוא נראה. ראיתי אני... את האמירות שם? כן, בוא נראה. מרגיש שגם אסתר חיות שאומרת לא, לא צריך לפסול חוק יסוד וזה, אבל אני, עצם הדיון ועצם האמירות... קודם כל, הייתה, העתירה הזאת הייתה צריכה להידחות על הסף, אפילו בכלל בלי דיון. תראי, העתירה שלנו, שהייתה באמת צריכה להידון בתוך זה, אותה אפילו בלי דיון נתנו החלטה, גברו עניין. אבל עבדה לבחירת שופטים. אבל בעתירה הזו, במקום לדחות אותה על הסף, דנים בה, אני מאוד מקווה שלא יתערבו. למרות שאת יודעת, אולי שלטון החוק יושב פה 300 מטר. אתם מתארגנים לקמפיין? בטח. מה יהיה עיקרי הקמפיין שלכם? מה יהיה עיקרי הקמפיין? משפטי. משפטי? באמת? זה מה שמטריד את הציבור היום בישראל, המשפט? הציבור הימני הולך עם המשפט? הציבור הימני... כי תראי, אני ראיתי את בנט וימינה בכלל, הם קרסו כשהם הלכו על העניין המשפטי בסיבוב א'. עזבי, עזבי, אנחנו לא ימינה. אני חושבת שאנחנו כמובן ניגע גם בדברים כלכליים, חברתיים, אבל אני חושבת שגם הציבור שלנו מצפה לקבל מאיתנו תשובות לעניין המשפטי, וזה הזמן לתת. אולי הציבור אבל רוצה דווקא עניין הקורונה, כי אני מעריך שעניין הקורונה, הכלכלה, אני לא חושב דווקא... ששה תטפל בקורונה. יפעת שאשא ביטון. כן, היא תכניס אותנו לסגר השלישי, הרביעי. דווקא דיברו על סגר עכשיו, אוטוטו. יולי אדלשטיין דיבר על סגר שלישי. אבל אתה מבין, הסגר השני מי הכניסה אותנו? שאשא ביטון פתחה מסעדות, חדרי כושר, הכל, היא רצתה לפתוח הכל. איך היא אשמה? רק היא התפתחה את הרגע, הייתה יושבות לוועדת קורונה, אבל אתה יודע, יש כמה הצבעות שם. אתה באמת כאילו חושב, אתה שואל... את מפילה את כל הסגר השני רק על יפעת שאשא ביטון? הסגר השני רשום על שמה של יפעת שאשא ביטון. טוב. אלה הדברים. חברת הכנסת אסנת מארק מהליכוד, בהצלחה. תודה רבה. תודה. ואולי יש איזו תקווה קטנה, עד 12 בלילה. חכי, יש 6 שעות, נכון? יש 12 שעות. משתמע בצורות טובות. פרסומ חזרנו חברים, חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה הליכוד, מה נשמע? שלום, בסדר גמור. ברוך הבא לעמדה שלי. אני נמצאת פה כבר כמה חודשים, אבל אולי לא שמת לב ש... נורא מתרגש. אולי בגלל הבחירות הוא הסכים להגיע. ממש מרוגש מהרעיון הזה, ומקווה שאני אצלח אותו. תלוי מה תיתן, איזה חומרים. טוב. אתה מרוגש גם מהרעיון שהולכים לבחירות? זה לא נראה ככה, אתה נקצת חושב. מאוחשב מהרעיון שאנחנו הולכים לבחירות. קודם דיברנו על רעיון באלף, עכשיו אנחנו מדברים על רעיון בעין, ולכן אני חושב שהיינו יכולים למנוע את זה. אם היה בצד של כחול לבן מישהו שמוכן להקשיב, מישהו שמוכן לעשות את הדבר הנכון, לא לפעול מאותו סנטימנט רגשי נגד נתניהו, רק לא ביבי, כל האירוע הזה של רק לא ביבי, רק לא ביבי. מיקי חיימוביץ', אינה נוכחת. למען אזרחי ישראל בממשלה הזו. צריך לומר שהם עשו לכם בית ספר בכמה חודשים. מה שניסים קורן עשה במשרד המשפטים, פרקליט המדינה יוצא כבר למינוי. הם לא עשו בית ספר. חד משמעית לא עשו בית ספר, אבל הם כן הפרו את ההסכם הקואליציוני. מינו לכם 61 שופטים על הראש. יועץ המשפטי, הנחיות שלו זה... אנחנו לא יכולים לקבוע את שיטת מינוי השופטים או לשנות אותה כשאין רוב בכנסת. לא היה לנו את הרוב לשנות את השיטה עוד מהימים שכחלון היה בממשלה ולפני כן יאיר לפיד. ולאחר מכן הממשלה הזו שקמה. אם היה לנו את הרוב הנדרש, היינו משנים את שיטת בחירת השופטים, והיינו בוחרים את השופטים אחרת, אבל לא היה לנו את הרוב הנדרש. אבל אין שקד, תפקידה כשר משפטים, גם כן צריכה לשנות שם. היא גם לא שינתה את שיטת בחירת השופטים. אבל שוב פעם, הליכוד הרי הוא בשלטון, אתה יודע, הימין בשלטון. למה אנחנו עדיין תקועים בימים של ניסנקורן? אני רוצה לבשר בשורה. אני חושב שהציבור שצופה בנו עכשיו, הוא בדיוק הציבור שצריך לשמוע את מה שיש לי לומר. הימין בשלטון, זה נכון. אבל מעולם לא היה לימין את הרוב הנדרש בכנסת כדי למשול, כדי להעביר את הרפורמות ואת התהליכים שאנחנו בימין מאמינים בהם, צריך 61 חברי כנסת ימניים. אז הבשורה ימניים, שלך... ימניים, אידיאולוגיים. זה לא היה בכנסת הרבה מאוד שנים. אני מקווה שהפעם זה יהיה. אז הבשורה... אם זה יקרה, אז אנחנו נוכל לעשות את השינוי אז המיוחד. אז הפעם זה לא נראה שזה יקרה, כי המספרים לא לטובתכם. אני לא בטוח, אני אסביר גם למה. כן. בסוף אנחנו רואים שמשחק המנדטים הוא נורא נורא פשוט. אנחנו צריכים 61 אצבעות ימניות. אידיאולוגיות. אני אתן לכם דוגמה. ימניות שרוצות את נתניהו כראש ממשלה? אני אתן לכם דוגמה. נניח ביום טוב החרדים יעשו 15-16 מנדטים, או 17 מנדטים, והליכוד יעבוד ממש ממש קשה, ובעזרת השם, בזכות הציבור, יגיע ל-33-34 מנדטים. קדימה. הדבר הזה הוא מאוד ריאלי. נתתי את התרחיש הזה קודם. הוא מאוד מאוד ריאלי, אנחנו מדברים על 50 מנדטים לפחות. יפה. רגע, רגע, רגע. ימינה יקבלו 12.
אוקיי. וגדעון סער יקבל 15, 17, אני לא יודע כמה. פרגנת. תרחיש הגיוני כל מה שאמרתי. לא כל כך, פרגנת. למה? הם יקבלו פחות. אני אומר, אבל התרחיש הוא הגיוני. כן. למה שלא תקום קואליציית ימין? למה שהימין לא יוכל לעשות קואליציה? לא, נניח בנט ושקד, ימינה, למה שהם לא יצטרפו לקואליציית ימין? גם עכשיו הם לא יצטרפו. מה הם יעשו? הם יעשו... למה לא יצטרפו עכשיו? היה מזמן הרי יצטרף עכשיו. למה אני אומר את זה? משום שאם ימינה, בשונה מהתרחיש שכרגע אמרתי, יהיו 18 מנדטים, וגדעון סער יהיה 18 מנדטים, אני מסכים איתכם שלא תהיה פה ממשלת ימין. תהיה פה ממשלה שתהיה עם יש עתיד, עם מרץ, יכול להיות אפילו בהימנעות של המשותפת. הנה, הקמפיין התחיל, אנחנו רואים. הדבר הזה, לא, זה המציאות. והדבר הזה הוא דבר מסוכן, ולכן אני אומר, כל מי שחפץ בהמשך שלטון הימין, צריך להצביע לליכוד, כדי שהליכוד יהיה מספיק חזק, מספיק איתן, כדי להרכיב את הממשלה. חבר הכנסת זוהר, אתה אומר לי שיש סיכוי ששר או בנט, שאתה יודע, שר כל האג'נדה כרגע שהוא מציג כרגע, זה רק לא ביבי, אגב יש לו עוד תוספת לאחרונה, הקצבת כהונה. זה יצא לאחרונה. אז זה כל האג'נדה שהוא מציג כרגע. הוא יישב תחת נתניהו? שר, הסיכוי שיישב תחת נתניהו נמוך עד קלוש. אז כבר ראינו 17 מנדטים. בנט, אי אפשר לומר שזה סיכוי קלוש, יכול להיות שזה קיים, אבל אני חוזר ואומר, הכל תלוי בגודל הליכוד. אם הליכוד יהיה מספיק גדול ומספיק עוצמתי, אבל הליכוד היה כבר 38 מנדטים, ועדיין לא היה, לא יהיה מספיק גדול. הרפורמה במערכת המשפט לא עברה, חבר הכנסת זוהר. אני כרגע לא מדבר על הרפורמה במערכת המשפט, אני מדבר על הרכבת הממשלה, אני מדבר האם הימין יישאר בשלטון או לא. אם הליכוד יהיה מספיק גדול, להערכתי, אנחנו כן נצליח להרכיב ממשלה ימנית. אם הליכוד לא יהיה מספיק גדול, אנחנו נמצא פה ממשלה שהיא סוג של מה שנקרא חיבורים מוזרים כאלה, עם יש עתיד. גם עכשיו יש פה חיבור מוזר עם כחול לבן. אפילו עם הימנעות של המשותפת. ולכן אני אומר, חברים, צריך להכריע בבחירות האלה לימין, צריך לבחור בליכוד, משום שהליכוד יכול להיות זה שירכיב ממשלת ימין. נתניהו, שאלה קטנה, נתניהו כרגע ראש הממשלה מכנס ישיבת ממשלה, עדיין מדבר על התקציב. יש מצב עד 12 בלילה להציל משהו? יש מצב? חד משמעי. סגור, הולכים לבחירות, חבר הכנסת מיקי זוהר, אתה אומר לי פה, סגור העניין. אחרי 12, אנשים מפנים את החדרים שלהם, הולכים הביתה. לא, הם יפנו את החדרים שלהם אחרי שהבחירות לכנסת יסתיימו, והרבה מאוד יפנו את החדרים שלהם, אני מקווה שאני לא יהיה אחד מהם. מקווה שנקבל תוצאה טובה בבחירות ונביא מספר מנדטים כדי שכל חברי הליכוד הטובים והמוכשרים והרציניים ייכנסו לכנסת הבאה. אני אמור להשתדרג טיפה במקום שלי לאזור המקום ה-21, אז אני מניח שאני אהיה... אולי יש פה שר להציג בעזרת השם. שר המשפטים? האמן לי שאם הייתי מקבל את המשרה הזו כשר המשפטים, הייתה רפורמה במערכת המשפט. מה זה הרפורמה הזאת? יכול לבנות על זה. מה זה הרפורמה? אתה מונה עליה? כן. אתה עורך דין בהכשרתך? אני לא עורך דין. אתה לא עורך דין? משפטן. למדתי שני תארים במשפטים. זכרתי. הייתי אמור לגשת למבחני לשכה. אוקיי. לא ניגשתי אליהם. למה? כי בחרתם אותי לכנסת, אלה שצופים אותי בבית. אבל יש לך 3 חודשים עכשיו שקט. אני לא מצהירה שבחרתי. לא יודע. למרות שהצהרתי בעבר, מה? אני רוצה לשאול אותך לגבי הקורונה, אתה יודע. תופס ההצבעה שלך, יערה, מה? זה ברור. לגבי הקורונה, אתה יודע, אתה כל כך בטוח, 33 מנדטים וכולי. אני חושב שהקורונה זה אירוע שמשנה את המפה לגמרי. אני לא אמרתי שאני בטוח בכך. אמרתי שאני מקווה ומייחל לכך. אני מאוד מקווה שהציבור יבחין במי מביא מיליוני חיסונים לאזרחי ישראל. מי מוציא את מדינת ישראל מן המשבר ומביא אותה לחוף מבטחים? מי ידע לטפל בסוגיות הכלכליות שכרגע יעמדו לפנינו לאור, כמובן, משבר הקורונה? מי ידע לעמוד מול ממשל אמריקאי חדש, עם גישה שונה מהגישה של טראמפ, שיוכל לעמוד מולו בעוצמה? מי יוכל לעשות את הסכמי השלום החסרי תקדים האלה גם בהמשך עם שאר מדינות ערב? מי יוכל להביא את מדינת ישראל להישגים ברמה הביטחונית מול האיום האיראני, שאנחנו יודעים שהוא האיום הקיומי היחיד על מדינת ישראל? כל אלו צריכים ליצור מחשבה אחת אצל מי ששומע אותנו עכשיו. יש עוד מדינות בדרך? שזה רק אני שומע נתניהו. אני שומעת שמועות, אבל יש עוד מדינות בדרך? תראו, אני חושב שכן. אני גם שמעתי כמוך שמועות, אני לא חלק מה... קבינט המצומצם, אני חושב שהדברים האלה נסגרים בחדרים יותר... קבינט המצומצם זה נתניהו וראש המל"ל, אם אני... זה נתניהו וראש המל"ל. וראש המוסד. ראש המוסד, ויכול להיות אפילו עוד משהו. אבל בכל מקרה אני אומר שבסוף, הלכה למעשה, את מי שמוביל את התהליכים האלה צריך להשאיר בתפקיד, לעזוב את הסיפור הזה של רק לא ביבי, אנחנו לא מוכנים לשמוע על ביבי, להסתכל על מעשים, על קבלות, על הישגים. גדעון סער אתמול מהבית עשה לכם מהלך שבעצם הביא אותנו למה שאנחנו פה. איזה מהלך, יערה? איזה מהלך? אנשים מחכים בחניונים, כיושב ראש הקואליציה הייתי בטוח שאתה יודע, צריך לשלוח לכל אחד. אנחנו ידענו ששרן השכל ומיכל שיר
ממתינות, מה שנקרא, להנחיות. לא הופתעתם? ברור, ואם היה נדרש כולן... ידעת שהיא בחניון? דבר אחד יחזב... פעם הבאה תסמס לי שאני אוציא פרסום. אוקיי. מה יחזב אותך? דבר אחד יחזב אותי. ששלושה חברים מכחול לבן נכנסו להצביע נגד החוק. אם הם לא נכנסים, זה לא משנה שמיכל שיר הייתה מצביעה... מהם הופתעת ומהחבר'ה שלך שהליכוד לא הופתעת? אנחנו האמנו, זו גם הסיבה שראש הממשלה הגיע להצבעה, וחיים כץ הוזעק לפה, וכולם הוזעקו לפה, כדי לנסות להעביר את ההצעה. אנחנו היינו בטוחים אולי שכחול לבן יתעשתו, שבני גנץ יצטרך להשתלט על המפלגה שלו, שיאמר לחברים שלו, חברים, צאו החוצה, אתם לא נכנסים להצבעה, אנחנו כן רוצים לתת לזה עוד הזדמנות. אוקיי, אבל אתה יושב ראש הקואליציה. נו. ואתה לא השתלטת על... צר לי לומר, אבל... אגב, גם חיים כץ, חברי כחול לבן לא שומעים בקולי. לא, אבל מיכל שיר, מיכל שיר לא נשמע לכם. מיכל שיר פרשה מהליכוד. היא התפטרה היום מהכנסת. אחרי שהיא עשתה מהלך. היא החליטה שהיא לא רוצה להישאר. אני חושב שזה מהלך לא הוגן. אגב, אתם יודעים מה זה? פוליטי הוגן. זו פוליטיקה קטנה. ראש הממשלה עסוק בפוליטיקה גדולה, הם עסוקים בפוליטיקה קטנה. עכשיו תראה, גדעון סער, אני לא מרוצה מההחלטה שלו. אני חושב שזו החלטה לא טובה. אני חושב שלא עוזבים בית, לא עוזבים את הליכוד. אבל גדעון סער החליט שהוא רוצה לפרוש, הוא קם ועזב את הכנסת, הודיע שהוא פורש ועשה את ההחלטה. מה עשו שרן השכל ומיכל שיר? עזרו לאופוזיציה בהצבעה נגד מי שהכניס אותן לכנסת, נגד מי שתמך בהן בפריימריז. אתם יודעים כמה אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים, שהצביעו בעבור שרן השכל והצביעו בעבור מיכל שיר, שיושבים בבית והם מומרים עכשיו, הם מתפקדי ליכוד, הם משלמים דמי חבר, הם הצביעו בעבורם, והן עשו פעולות שלא צריך לעשות, היו יכולות להתפטר ולהגיד שהן הולכות עם גדעון סער. אני הייתי מצר על המהלך, אני גם הייתי אומר מה אני חושב על זה, אבל זה היה מהלך הרבה יותר הגון מהמהלך שלנו. אנחנו מסיימים את שנת 2020 בלי תקציב, וגם לפי... עכשיו ביקשנו להעביר את התקציב. הגיע ראש הממשלה היום, הבנתי לישיבת הממשלה, אני חושב שהיא כבר נפתחה או שהיא צריכה להיפתח. כן, לדעתי נפתחה. וביקש להעביר את תקציב 2020. אנחנו חושבים שזה דבר נכון לעשות. אז חבר הכנסת זוהר, אם עובר התקציב אין פיזור מהכנסת. לא. 2020, אם יעבור, הוא לא יעבור היום עד 12 בלילה. הבנתי. הרי זה תהליך שייקח שלוש קריאות, חוק הסדרים, זה תהליך שייקח שבועות. איך, אבל איך זה... או לפחות שבוע, שבועיים. איך זה מתפצע אם אין חברי כנסת? הכנסת מתפזרת. הכנסת קיימת, היא מתפקדת, היא פועלת, יש דבר כזה שנקרא ועידת הסכמות, אני אהיה חבר בה, יחד עם נציג האופוזיציה שכנראה יהיה מאיר כהן, למיטב הבנתי, אנחנו, כל דבר שנסכים עליו יגיע לכנסת. אז אין עוד שפן בכובע של נתניהו. אני אגיד לך משהו, את השפן אנחנו נשלוף במערכת הבחירות. כשאנחנו נגיע לקמפיין, אנחנו נצליח לשכנע את הציבור, התמקד? מי הכי טוב. במה הקמפיין התמקד? בעשייה שלנו. מה יגיד השמאל? מה יגידו אלו שלא רוצים את נתניהו? הם יגידו דבר אחד, רק לא ביבי. יגידו להם, מה עשיתם למען הציבור? מה אתם רוצים להביא לציבור? הם יגידו, אין לנו כל כך מה להביא לציבור. רק לא ביבי. מה אנחנו נגיד? מיליוני חיסונים, הסכמי שלום, מלחמה מול האיום האיראני, טיפול במשבר הכלכלי, טיפול במשבר יודע, הבריאותי. אתה יודע, יבוא בנט וימינה. אנחנו נביא הוכחות של עשייה. יבוא בנט וימינה, יגידו, זה לא הדבר שינצח את הבחירות. יבוא בנט וימינה ויגידו, נכשלתם בטיפול בקורונה. אני אגיד לכם משהו. אני מודד את ההצלחות שלנו ואת הכישלונות שלנו ביחס לעולם. כי אפשר, הרי צריך לקחת מדד מסוים, להסתכל מה קורה ברחבי העולם. אנחנו בהחלט מקום ראשון בבחירות בעולם. אנחנו מקום ראשון בדבר אחד, בלהביא חיסונים למדינה שלנו. למה אין לנו כאן מערכת דמוקרטית יציבה? אני אגיד לך למה. כן. כי יש יותר מדי אנשים שהגיעו למסקנה שהם לא מוכנים לקבל את העובדה שנתניהו זוכה לאמון חסר תקדים מבחירות לבחירות. בפעם האחרונה, 1,350,000 איש, שיא של כל הזמנים במדינת ישראל, הם לא יכולים לקבל את זה. זה פשוט הורג אותם. והם מחליטים פשוט ללכת על הראש של בנימין נתניהו. הדבר הזה הוא לא דמוקרטיה. דמוקרטיה נותנים לציבור להכריע, מסבירים למה אתה יותר טוב, למה אתה יותר ראוי, ואם הציבור חושב שאתה יותר ראוי, אז אתה תיבחר. טוב. ככה אני רואה את הדמוקרטיה הישראלית, אני מקווה שהיא תישמר ככה. אתה תישאר ממלכתי ורגוע, או שיחזור מיקי זוהר הישן? לא, לא, הוא עבר ניתוח לקיצור הפתיל לדעתי, זה משהו שעוברים. גיל 40 לבינה. כן. ועברתי את גיל 40. נלחמתי ונאבקתי ואני אמשיך להילחם ולהיאבק על העמדות שלי. הדרך שאני רוצה להביע אותן היא דרך יותר מכובדת וממלכתית, משום שבסוף העם שלנו רוצה את זה. העם רוצה את האחדות, העם רוצה את החיבור הזה, משום שנמאס לו, נקעה נפשו. זה לא עבד, חבר הכנסת זוהר. מכל המאבקים האלו. זה לא עבד. יש גבול. הם עשו לכם קרקס פה חצי שנה. פרקליט המדינה, אגב... אני לא מרגיש שעשו לנו קרקס. המינוי של פרקליט המדינה... אגב, אני מסתכל על התוצאות, כמו שאמרנו, נבחן את הסיפור הזה בתוצאות. הקרקס שהם עשו
הוריד אותם מחוץ לאחוז החסימה, כנראה הם לא נבחרים לכנסת, כן. ואנחנו עדיין שומרים על יציבות של אזור ה-30 מנדטים, זה מראה שבסוף הסיפור הזה הוא דווקא יותר לטובתנו. תגיד, המינוי של פרקליט המדינה ימשיך, יימשך הליך המינוי בממשלה? אנחנו נעשה את הכל כדי לעצור אותו. אנחנו לא מוכנים. אבל מפכ"ל זה... אני קורא ממשיך כשר משפטים גם בשעת מעבר. נושא של מפכ"ל... לא, זה החלטת ממשלה. נושא של מפכ"ל הוא נושא מאוד מאוד חשוב. אם כחול לבן ישתפו עם העניין הזה פעולה, יהיה מינוי של מפכ"ל, מפכ"ל ראוי אגב. יגידו לכם מפכ"ל תמורת פרקליט? אני אומר שאת העניין הזה אני משאיר לשיקולו של ראש הממשלה, אני חושב שיש על מי לסמוך בקבלת ההחלטות הזו. טוב. אוקיי. חבר הכנסת מיקי זוהר. נתראה ב-23 למרץ, אני מקווה. עד אז אתה יכול לבוא נתראה עם ערוץ 20 בלי שום קשר. לא, לא, לא חכות עכשיו. תראו, אני אהיה פה, תראה, הוא בא פעם בחצי שנה. לא, לא, זה לא נכון. לא, אני מתראה נכסית הרבה. לא, אליי, אליי. אלייך קצת פחות. בדיוק. אבל אני חייב לומר כי שעות השידור, אתה יודע, זה גם שיקול. נכון. לא, גם בחור עסוק. אני יכול לומר שנהניתי לבקשתך להתראיין היום. תודה רבה. ונהניתי מכל רגע. זה לא טוב. זה סתם. ולא בגללך, בגלל שיש שותפים נהדרים. ערוץ נהדר, ואנחנו כל כך שמחים על הערוץ הזה. כל כך שמחים על הערוץ הזה שמביע גם עמדות אחרות בשיח התקשורתי. לא רק את עמדות השמאל, יש גם עמדות ימין שזה רוב העם. יש גם מרכז. והערוץ הזה מייצג חלק עצום מעם ישראל, ואני שמח עליו. טוב, תודה, תודה על הקומפלימנטים. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה. טוב, חברים, ראיתם את הדברים. אנחנו עוברים לחברת הכנסת מיכל קוטלר וונש בזום איתנו. שלום. שלום, ערב טוב. טוב, בואי נתייחס קודם לדברים. כחול לבן או המורדים בסיעתכם מביאים את מדינת ישראל לבחירות. אני מדייקת? אני חושבת שמי שלא הגשים את המנגנון שנועד לאפשר את ממשלת האחדות הזאת, המנגנון הטכני לחלוטין, אחדות טכנית בהסכם הקואליציוני, ואומר תקציב דו-שנתי, והדברים שברורים כל כך בהסכם הזה, שנועדו לאפשר את עיגון ואת עבודת הממשלה הזאת, ממשלת האחדות הזאת. אני אומר, כפי שאת כבר יודעת, תיארה, שאני קיוויתי להרבה יותר מאחדות טכנית. אני וכחול לבן קיווינו גם לאחדות מהותית, שלפחות נאתחל את התהליך ליצירתה בחברה הישראלית. אבל אותה אחריות שהניעה אותי לתמוך בכינונה של ממשלת האחדות הזאת, אותה אחריות מחייבת אותי גם עכשיו, גם כעת, לשקול את האפשרות הגרועה והמעציבה מאוד של בחירות בעת הזאת, בעת המשבר הכלכלי, הבריאותי, החברתי, נפשי. רגע, כל מה שאת אומרת... אני רק אסיים. כן, אני, כן. כן, לא, אני רק אסיים. אל מול ממשלה שאיננה מתפקדת, שאיננה מצליחה להעביר תקציב, שאמר לנו אך בשבוע שעבר נגיד בנק ישראל, שתקציב הוא תוכנית עבודה, שאני נתקלת בכל ועדה שבה אני יושבת, לרבות ועדה אוקיי, בראשותי, מצוין. להתמודדות עם סביב הכל, שחייבים היה... שנעביר את התקציב הזה. ואת אוקיי. כל זאת לא הצליחה רגע, הממשלה לעשות במשך 7 חודשים. כן. אוקיי. בטח. כל מה שאת אומרת היה נשמע לי הגיוני, אם אתמול... לא היו לכם מורדים אצלכם בתוך עשייה. הרי את ובני גנץ וגבי אשכנזי ואבי ניסנקורן ואחרים לא היו בהצבעה, בהבנה ברורה שההצבעה הזאת תעבור וכך יעבור תקציב 2020, ובהתחייבות בין ראש הממשלה נתניהו לבין בני גנץ, יעבור, שר הביטחון בני גנץ, יעבור תקציב 21 בינואר. אז מה שאת אומרת לחלוטין סותר את ההצבעה אתמול. יערה, בדיוק מה שניסיתי לומר עכשיו, לא ייתכן שלא נשתמש באותה אחריות אל מול מציאות בלתי נסבלת, לא רק של ממשלה בלתי מתפקדת, אלא שאתמול מפוררת בפעולותיה בעצם את כללי המשחק תוך כדי משחק, לרבות שימוש לרעה בחוקי יסוד, שהם לא פלסטר לשימוש מתי שצריך לשנות איזשהו משהו. ואני אומר שהגיע עת פשוט מאוד לחזור לריבון בצער רב, כדי שהוא יכריע. מה צריך להיעשות פה. אבל זה נפל בגלל חברים בסיעה שלך, במפלגה שלך. כל מה שאת אומרת נכון, אבל זה נפל בגלל אנשים במפלגה, כן. כל מה שאני אומרת, אומר שאין ברירה, אין מנוס אלא מללכת לבחירות. אני לא יכולה לדבר בשם אחרים שבחרו לפעול כפי שהם בחרו לפעול. אז למה לא באתם ופעלתם? זו סתירה מוחלטת לכל... חברת הכנסת קוטלר, אני לא מבין מאיפה את מביאה את כל ההאשמות האלה. למה את לא לוקחת אחריות? תיקחו אחריות, כחול לבן, לא מבין. למה עד עכשיו סחבתם את זה אז? קודם כל אני אומר שאני באופן אישי בבידוד ולכן לא הייתי בכנסת אתמול, רק מסיבה הזאת. לא, זה בסדר, אל תדאגו. אבל אני מתייחסת לגנץ, לניסנקורן, לאשכנזי, לאחרים. אני מבינה מה את אומרת, שצריך
להעביר תקציב, הכל בסדר. הייתה לכם אתמול הזדמנות להעביר תקציב, שלושה חברים במפלגתך הלכו נגד זה, ועכשיו את מאשימה את הליכוד, אני לא מבינה מה קורה פה. אבל התנאים להעביר תקציב היו מאוד מאוד ברורים, הם כללו לא לגעת בהפרדת בין הרשויות, והם כללו להעביר את התקציב הדו-שנתי ולא תקציב 2020 שאת מדברת עליו, תקציב לשבעה ימים, והם כללו תנאים כפי שהם מוגדרים מאוד מאוד בבירור בהסכם הקואליציוני. זה הכל. כל מה שקרה אתמול זה פיקציה שאפשרה אולי לתת איזושהי הנשמה מלאכותית רגע אחרון. אבל בסופו של דבר, בנימין נתניהו לא קיבל את התנאים. גם להנשמה הזאת שאפשרה, יכלה לאפשר, אולי, ואני לא יודעת איך חושבים ברצינות, שניתן להעביר, כשלא הצלחנו להעביר תקציב במהלך שבעה חודשים, שאפשר להעביר תקציב בשלושה שבועות, כן? ולתת לא את הדעת סתם, עליו. לא, התקציב לא עבר, אבל חבר הכנסת קוטלר, בגלל גם סיבות של כחול לבן, בסופו של אבי ניסן קורן שעשה מה שבא לו משרד המשפטים, שוב, הרבה סיכומים שהיה לכם עם הליכוד, לא עמדתם. אז בסופו של דבר, איך את מתפלט? למה הכנסת התפרגת? מה זה קשור לצורכי אזרחי מדינת ישראל? מה זה קשור? מה קשור תקציב שמחזיקים אותו כבן ערובה, וכולנו יודעים את זה, לצרכיו הפוליטיים של אדם זה או אחר? מה זה קשור למה שצריכים? הרי זה לא, אף אחד לא עבד על כחול לבן. מי שעבדו עליו זה הציבור הישראלי. מה כל זה קשור לזה שחייבים שיעבור תקציב? בבקשה, להתייחס רק לדבר הזה. אנחנו חייבים להבין את הנושא הזה, וכרגע אין אותו. חברת כנסת קורן ראש, אם לא היית בבידוד אתמול, היית מצביעה ביחד עם אסף זמיר, מיקי חיימוביץ' ורב שפע נגד העברת החוק? לא, ההחלטה הייתה שאין על מה להצביע, כיוון שהחוק הפך בעצם לקלסטר ברגע שבנימין נתניהו לא קיבל את תנאיו של בנימין גנץ, שכללו את כל התנאים שמניתי, אני לא אמנה אותם שוב, כי משעממים כבר, אני אומר אבל כך... אבל מה היית מצביעה בסוף? לא, שוב, אני לא היה שום טעם להצביע על החוק הזה. לא בכדי לא הגיעו לשם אנשים מכחול לבן. אבל לא הגיעו, זה אומר שהליכוד... מה על החוק הזה? אם לא מגיעים, זה אומר שיש רוב לליכוד. זה ברור, אנחנו מתעסקים פה בפוליטיקה, הדברים ברורים. אז היינו מתפזרים הלילה, כפי שאנחנו מתפזרים הלילה. הרי מה היה משתנה? לא היה שום ערך. זה היה לשחק, כפי שאמרתי, בחוק יסוד, כדי לתת איזושהי תקוות שווא שאיננה ממומשת ברגע שלא ניתנה הבטחה לקיים את התנאים שעל בסיסם היה מקום למסע ומתן. אין מה לעשות עם הדבר הזה, חוץ מהעובדה שאנחנו יודעים שאני אומר ככה, אנחנו עומדים בעיניי בצומת מאוד חשובה לחברה הישראלית, שחייבים להסתכל על צורת ההתנהלות גם אל מול משבר הקורונה. ומשבר הקורונה לא המציא כלום, הוא רק מציף ומחדד דברים שאנחנו חייבים להבין בעיניי כחברה, שחייבים להפוך את התפיסות, לשנות את התפיסות ולומר שמדינת ישראל חייבת לייצר מדיניות ארוכת טווח, תוכניות ארוכות טווח, הוליסטיות שמיוסמות בצורה עקבית ושיטתית, בצורה שבאת בגולם, את כנסת. זה לא הצלחנו לעשות, גם באתגר הזה של הקורונה. יש לי שאלה אחרונה אלייך, אנחנו, את יודעת, הרבה מתוך חברי כחול לבן לא יחזרו לכנסת, לפי כל הסקרים, האם את חוששת למקומך? קודם כל, תודה רבה על הדאגה למקומי, אני מקבלת את השאלה הזאת מהרבה מאוד מקומות, אני מחויבת להמשיך, כי אנחנו מאוד רוצה להמשיך לשרת גם את החברה הישראלית וגם את העם היהודי באופן כללי, מפלטפורמה כלשהי, ברגע שאני אקבל את ההחלטה מאין זה יהיה, ואם זה יהיה, אז אני כמובן גם אעדכן אתכם ואת הציבור בשמחה רבה, גם אצל יערה. אני לא יודעת, אני כרגע לא יודעת. מעניין מאוד. קודם כל, תודה רבה לך על הרעיון הנפלא. חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, תודה רבה, בהצלחה בבחירות, כן. הרבה חברים מכחול לבן, לפי מה שאני גם שומע במשכן, מגששים את דרכם לכל מיני מפלגות אחרות, אם זה בין... בוא נגיד שהכל פתוח ויריעה רחבה. אתה חושב שהם ייכנסו לימינה? אני לא יודע, אולי נשאל באמת אחד מהאנשים הכי קרובים ליושב ראש המפלגה שם, את חבר הכנסת מתן כהנא, שלום. שלום, ערב טוב. אתה נראה מבסוט. השאלות שלכם מצחיקות. למה? הוא יושב פה באמצע הרעיון, אומר שאלות טובות. הרי הדמות הכי מחוזרת בימין היום היא זה עומר ינקלביץ'. הדמות הכי מחוזרת בימין זה עומר ינקלביץ'. מכחול לבן אני אומר. וואלה. כן? לא, אוקיי. לא שמעתי. תגיד, איזה קמפיין הולך להיות לימינה? אנחנו הולכים להדגיש בקמפיין שלנו את זה שאנחנו מפלגה ביצועיסטית, את זה שמנהיג המפלגה שלנו הוא יזם, את זה שחלס די עם הפוליטיקאים שגדלו במסדרונות הכנסת, אנחנו צריכים עכשיו בן אדם שבאמת יש לו יכולת הנהגה, יכולת, הוא ניהל חברות, הוביל אותן להצלחות אדירות, בינלאומיות, באמת, זה הדברים שצריכים עכשיו, בן אדם שיוציא אותנו מהבוץ הזה, וזה נפתלי בנט. תשמע, אם תגיד לי פוליטיקה חדשה, אני ישר מחברת אותך ל... כי אתה אומר, אנשים שלא היו גדלו בכנסת, וזה הפוליטיקה החדשה שלפיד דיבר עליה.
אמרתי פוליטיקה חדשה, okay. אמרתי עכשיו שאנחנו נתרכז בדברים שהכי הכי קריטיים לעם ישראל, וזה הפרנסה, זה הבריאות וזה האחדות, אלה הדברים שנעשה עכשיו, נשים את הדברים בצד, את כל okay. הדברים האחרים בצד. אני חייבת להגיד לך שזה לפיד וליברמן אומרים את אותם דברים. לא, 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 לפיד, רגע, ממש ממש לא, okay. לפיד וליברמן זה מפלגות, וגם גדעון סער, זה מפלגות שכל, יש להם רק דבר אחד באג'נדה שלהם, רק לא ביבי. אבל האג'נדה של ימינה זה רק קורונה, או רק לא קורונה? לא, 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 לא. מה האג'נדה של ימינה? דובוב, דובוב, את ה... כגילוי נאות, אני מקיים כיושב ראש ציר הבית היהודי, רק נעשה גילוי נאות. אה, עכשיו אתה נותן לי את הגילוי, סתם, סתם. כן, כן, אבל תראי, למרות שזה כבר לא חלק מימינה, אבל בסדר. עולם הערכים שלנו, אני לא חושב שיש מישהו אחד בארץ שלא מכיר את עולם הערכים שלנו, שאנחנו ימין אמיתי ושורשי, שאנחנו בעד החלת ריבונות, שאנחנו בעד ריסון מערכת המשפט, שאנחנו בעד כלכלה חופשית ובארץ, כל הדברים האלה, אנחנו מובילים ונושאי הדגל בדברים האלה. אבל עכשיו אנחנו מבינים, זה ממש לא צעד אחורה, אנחנו עכשיו מתעסקים במה שדחוף, יש דברים חשובים ויש דברים דחופים, ועכשיו יש דברים שבוערים לעם ישראל, ל-800,000 מובטלים, למשפחות של 3,000 ממתים האלה, לאנשים שאיבדו את העבודה שלהם, ואין להם לאן לחזור בראשון ביולי אחרי שיגמר החל"ת, זה לא מעניין אותם עכשיו הדברים האלה, יש חיסונים אבל, יש חיסונים. הלוואי והחיסונים האלה יעבדו ויצליחו ובעזרת השם, אבל אין שום חיסון לאבטלה שהיא נובעת רק ממשחקים ומלחמות פוליטיות בין ראשי ממשלה הכושלים שהיו לנו כאן, ואין חיסון לשטח. ביבי היה ראש ממשלה כושל? טוב. אני חושב שהוא עכשיו עמד בראש ממשלה הכושלת ביותר בתולדות מדינת ישראל. בתולדות מדינת ישראל. אני חושב שהוא עכשיו הנהיג את הממשלה הכושלת ביותר בתולדות מדינת ישראל. הממשלה הזו הביאה... ממשלות שמאל אגב? רגע. הממשלה הזו הביאה, בהנהגתו של נתניהו, 4 הסכמי שלום, נורמליזציה, איך שלא נקרא לזה, וחיסונים לקורונה. יערה, והיא הייתה כושלת ביותר. אני חייבת להעביר את הדברים. לעולם לא תשמעי ממני שאני לא מעריך את נתניהו על הדברים שהוא עשה למען עם ישראל. אני חושב שהסכמי השלום... אמרת שהממשלה כושלת ביותר. אני חושב שזו ממשלה כושלת, כי עכשיו אנחנו הולכים להיכנס למשבר, להמשיך, משבר כלכלי נוראי שלא היינו צריכים להיכנס אליו. אנחנו נמצאים במשבר חברתי נוראי, ואנחנו מתעסקים בפוליטיקה קטנה שלא מצליחה לזה שלא מצליחה להוציא אותנו מהמשבר הבריאותי. חבר הכנסת כהנא, כן. אם הייתם רוצים שהתקציב יעבור, הייתם צריכים לעשות דבר מאוד פשוט, להצביע אתמול בלילה בעד. יערה, מה שהיה חשוב לנו זה להיפרד מהממשלה הכושלת הזו, והתקציב לא היה יכול לעבור כי הם מסוכסכים ביניהם אחד עם השני, הם לא יודעים לעבוד אחד עם השני, הרי זה מסתיר מזה, זה מה עושה ועדות חקירה על זה, הם לא יכולים לעבוד ביחד, זה היה פה ניסיון ציני לאנשים גבייה, הרי את יודעת מה הם עשו, הם לקחו חוקי יסוד, אתמול פינדרוס בוועדת הכנסת, הוא אמר בצורה מאוד מאוד ברורה, הוא אמר חברים, אנחנו עכשיו הולכים לתת עוד שבועיים הערכה כדי לקיים פה מסע ומתן, לכולם ברור שהבחירות יהיו ב-23 בדצמבר. בשביל הדבר הזה, הלכנו ושינינו חוקי יסוד, כמעט שינינו חוקי יסוד, ומה פלא, מה נלין על בית המשפט העליון, שהיום דן בחוקי יסוד... איזה ממשלה אנחנו נראה ב-23 למרץ? 23 למרץ, איזה ממשלה אנחנו נראה? אני מקווה מאוד שאנחנו נהיה אלה שנרכיב את הממשלה הזו, זו תהיה ממשלה משימתית, שתשים את המחלוקות בצד ותתעסק במה שדחוף. ואלה הדברים באמת של התעסוקה, של הבריאות. ברשות נפתלי בנט? אני מקווה מאוד שכך יהיה. אם הציבור ייתן בנו אמון, זה יהיה בממשלה ברשות נפתלי בנט. אני רוצה לדבר איתך על חוק הלאום והדיון היום, אבל שאלה אחרונה, אמרת שכולם... שאלה אחרונה לפני חוק הלאום. נכון. אמרת שכולם זה רק לא ביבי, אתם לא רק לא ביבי. אנחנו ממש, אנחנו לא מפלגת רק לא ביבי. אז אני לא מורידה מהשולחן את האפשרות שתשבו איתו בממשלה. יערה, אנחנו לא מתעסקים עכשיו בחלוקת הגושים ביום שאחרי הממשלה. זו השאלה הגדולה. אז אני אומר את הדבר הזה, מי שרוצה להחליף את השלטון, מי שרוצה שנפתלי בנט יהיה ראש ממשלה, שייתן בנו את האמון שלו ואנחנו נחליף את ראש הממשלה. אבל נפתלי בנט ביבי, לא ביבי, איך אמר היום חברי אופיר סופר, אין לי שפם פה עכשיו כדי לעמוד ולהבטיח שאני אוריד את השפם ולשקר לציבור. אנחנו הוכחנו, קיבלנו הצעות לא רעות בכלל להיכנס בשבועיים האחרונים לממשלה, תאמין לי, הייתי יכול להיות בעצמי נראה לי סגן ראש הממשלה. מה קיבלתם? הציעו לנו הצעות מאוד מפתות ועובדה, לא נהיה. למה לא? רגע, אני חייב להבין, מה קיבלתם? אין לי שפם. לא, מה קיבלתם? שמעתי את בנט מתראיין, או מה, דיבר על כמה תיקים וכולי. יערה, הציעו לנו דברים מאוד מפתים, אבל אנחנו לא בעניין עכשיו של להנשים את הממשלה הזו שלא הולכת לשום מקום, אנחנו רוצים להחליף את השלטון. ולגרור את מדינת ישראל לבחירות בתקופת קורונה, באבטלה ולהוציא על זה מיליארדי שקלים על קמפיין בחירות. אנחנו לא גוררים את המדינה לקמפיין בחירות, אנחנו כל הזמן אמרנו שעדיף בלי בחירות, אבל אם כבר עושים בחירות מתמשכות של שנה מאז שהממשלה הזו קמה, אז כבר עדיף ללכת לעם ולהכריע את זה. אתם תשבו עם לפיד?
אני אומר כל הזמן, אנחנו, מי שידע לשים את המחלוקות הקטנות ואת המריבות בצד ולהתגייס למען הדבר הגדול הזה של תעסוקה, של בריאות, של איחוי שסע בעם, מי שידע לשים דברים האלה בצד יוכל להיות שותף שלנו. ואני לא נכנס, ואני לא נכנס עכשיו למי, אם זה כזה או אחר, אנחנו לא נכנסים לזה. אני אומר שוב, מי שיוכל לשים את הדברים בצד, וכל אחד מכם יכול להעריך מי ידע לשים את הדברים האלה בצד ומי לא יודע לשים את הדברים האלה בצד. אני לא יודעת להעריך, יכול להיות שהמשותפת, איימן עודה יבוא ויגיד, אנחנו מטפלים בקורונה, וגם מרץ, אגב, אנחנו לא נשתף פעולה עם מפלגות שהן לא מאמינות בעניין הזה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. יהודית ודמוקרטית. ולכן שיתוף פעולה עם באמת... סמוטריץ' אמר בעבר שהוא לא יישב עם לפיד. זה לא תקף למפלגת... שוב, אני אומר, תראי, מנהיג המפלגה זה נפתלי בנט, ואני חוזר ואומר שאנחנו, מי שידע לשים את הדברים במחלוקות בצד ולהתגייס למען הדברים שדחופים לאזרחי מדינת ישראל... חוק הלאום זה דחוף למדינת ישראל, שהיום דנו בבית המשפט העליון? בעניין הזה, חוק הלאום זה חוק מעולה, שנותן לבית המשפט העליון כלים להתמודד עם הצד השני של השוויון שהוא כל הזמן דוחף לנו עם... שתמור לראות היום להצבעה גם. בעיניי... לא, החוק, זכויות ה... תראי, בסופו של דבר, אני בעד שוויון, אבל אני גם חושב שיש ערכים אחרים שלפעמים מתנגשים בערך השוויון, וצריכים לפעמים אפילו לגבור על ערך השוויון. לצערי, בית המשפט העליון ניחס לעצמו את האפשרות להיות זה שקובע, האוטוריטה האחרונה שקובעת פה ערכים במדינת ישראל, והוא מפרש את השוויון הרבה פעמים בצורה שלא מוצאת חן בעיניי. אנחנו מדברים על החוק שמתנגש, אני רק אגיד, חוק הלאום מתנגש בחוק כבוד האדם וחירותו, שהיום בית המשפט משתמש בו, כל הסבירות, מידתיות, שוויון וכל הערכים עליו. הוא לא מתנגש, הוא נותן קונטרה לחוק הזה. בסדר? אם עד היום תמיד בכל פסק דין של העליון הוא הלך לכבוד האדם וחירותו וקרא לתוכו את ערך השוויון שלא כתוב בתוכו, אז עכשיו יש לנו חוק שנותן קונטרה, ואז בית המשפט העליון יכול להגיד, כן, הנה, אני יודע שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, השפה העברית, התיישבות יהודית, כל מיני דברים כאלה, והוא יכול לתת קונטרה לערכים אחרים. זה התפקיד של חוק הלאום, אני חושב שהוא חוק מעולה. הדבר החמור שקרה היום, ומבחינתי הפסדנו, בסדר? הפסדנו במאבק הזה, כי בכלל בית המשפט העליון הרהיב עוז בנפשו לדון בחוק הזה, שזה דבר שהוא לא יאמן. זה כאילו בית המשפט העליון קצת פספס את זה, שאת הכוח שלו ואת הסמכות שלו הוא שואב מאיתנו פה, מחברי הכנסת, בין ביושבנו כחברי כנסת ובין כרשות מכוננת. ואת זה צריכים להזכיר לבית המשפט העליון, כולם צריכים עכשיו לגלות אחריות ורגע לא לקרוא את הקו. תגיד, אתה חושב שאסתר חיות, נשיאת העליון, שאמרה שיהיה מאוד בעייתי, רוח הדברים, כן, יהיה מאוד בעייתי לבטל חוק יסוד, אבל יש שם איזושהי הכנת קרקע להמשך? אנחנו נראה פה בעתיד, יש סיכוי שנראה בעתיד? אין לי ספק שזה שבית המשפט העליון בכלל היום העלה את זה לדיון אצלו באולם ג' שהייתי שם בדיון, זה נועד לזה כדי, בשיטת הסלמי, עוד חתיכה ועוד חתיכה ועוד חתיכה ועוד חתיכה. לצערי, מפלגת השלטון בשנים האחרונות לא עשתה כלום כדי לעצור את הדבר הזה, הם אפילו התגאו במטריית ההגנה האווירית שהם נותנים לבית המשפט העליון. כל יוזמה לשינוי שהובילה השרה איילת שקד בזמנו, הם גדעו אותה באותה באיבה, והיום אנחנו אוכלים את הפירות הבאושים של המדיניות הזו. טוב. אנחנו רואים את זה. כן, דובוב. אני רוצה לשאול על סמוטריץ', אבל... לא, סמוטריץ' זה קודם כל את. בסדר, בואי. לא נגיד, אני לא אקרא לזה אימות, כי היה פה אלימות משטרתית. זה לא אימות. זה כמו שאומרים, אימות של מפגינים, לא משנה. זה אלימות משטרתית נגד חבר הכנסת סמוטריץ', וחוסר הבנה שיש לו חסינות. איך אתה מתייחס לדבר הזה? אתמול באירוע, צריך לומר, הראינו את זה אתמול בשידור. דבר ראשון, היה אתמול אירוע מאוד מאוד כואב וחמור, שבסופו נהרג נער בן 16 במגע עם המשטרה, וזה דבר חמור מאוד שצריכים לחקור אותו. אני חושב שבצלאל סמוטריץ' עשה את הדבר הנכון ומצופה מחבר כנסת, הלך לשטח כדי לראות במו עיניו מה קורה שם, ואתמול קראתי שוב את מה שכתוב על התעודה, וזה לא מחנה צבאי וזה לא עוסק בביטחון המדינה, ולכן הוא היה צריך להיות מסוגל להגיע לזירה אם שוטר היה רוצה ללוות אותו, שהיה מלווה אותו. יש פה איזו תקלה חמורה, אני ראיתי את התגובות של המשטרה, אני שמח גם שהשר אוחנה התקשר לסמוטריץ' והתנצל ודיבר על הדברים האלה. בסוף אנחנו חברי כנסת, יש לנו עבודה, ואנחנו צריכים, אסור שאף אחד יפריע לנו לעשות אותה. אתה מתחיל עכשיו לעבוד, אתה יודע, מהיום, מהיום חצות, הולכים לעבוד 24-6. אתה אחרי קורונה. אז אני מתחיל לחשוב שזה אשמתי, כי אני נכנסתי לפוליטיקה לפני שנה ו-11 חודשים, ומאז אני כבר בדרך למערכת בחירות הרביעית שלי. כן. אז אולי זה ממש באשמתי. אתה חשבת שהטייס הייתי מציג, תראה מה זה. מישהו שאל אותי אם יש לי כוח לזה, אני אמרתי, מאז שאני פוליטיקה, זה הדבר היחיד שאני יודע לעשות, מערכות בחירות. אז הנה עוד אחד. כמה ימים?
פנינה תסיים. זה הפוליטיקה החדשה, מערכות בחירות. כן, יש משהו אחר, רגע, לא יודע. לא, זה העבודה הפרלמנטרית, זה השיטת המשטר של ישראל בעצם, בחירות, בחירות, בחירות. דרך אגב, אני אומר לך שלצערי, דובוב כפרלמנטר בחודשים האחרונים, אל מול קואליציה מאוד מאוד דורסנית, מאוד התקשיתי לבטא את העולם. אגב, אתה רוצה לשמוע את הערכה הפוליטית שלי? נראה לי שאת רוצה להשמיע לי אותה. לא, לא חייב. רגע, כמה אתה חושב שהולך להיות? זה לא ייגמר בסביב בחירות אחד. יהיה עוד אחד, ואז זה ייגמר. באמת? זו הערכה פוליטית שלי. אוי ואבוי לי. כן, אוי ואבוי לי. אני מקווה מאוד שאשתי לא שמע את זה. נשאר משהו מהקורונה? אצלי? כן. רק החשק לקפה לא חזר. באמת? אמיתי, כאילו... זה טוב, פחות קפאין זה יותר טוב לך. פתאום בא לי תה, כמו איזה... אבל בחיסון אתה אחרון ברשימה, בגלל שכבר עברת. כן, אחרון ברשימה. ואני קורא לכולם להתחסן. ברגע שיהיה חיסון פנוי גם לאלה שכבר היו עם קורונה, כן? כן. דובוב, אנחנו צריכים לסיים, אבל... כן, 23, אני שומע גם את הצליל של ההצבעות והכל. 23 למרץ, 23 למרץ, כמה ימינה מסיימת? הערכה שלך, אוקיי. דובוב, אתה יודע למי ניתנה הנבואה. 29! אתה יודע למי ניתנה הנבואה. אני מקווה ש... אתה יודע, אני אתחמק ממך כמו פוליטיקאי מנוסה, עם 4 מערכות בחירות באמתחתו. 3. 3 בדרך לרביעית, נכון. רגע, מתן, אני אגיד לך בסוד, חבר הכנסת כהנא, אני רואה נתונים לא כל כך טובים, ולא מה שמתפרסם בתקשורת. בשעה מעל 20 ולא פתחנו שמפניות ולא שתיתי את הוויסקי שדובוב חייב לי. אני אפשר להגיד את זה שדובוב שחבר הכנסת... לא, לא, חבר'ה, זה... חבר הכנסת כהנא חייב לי כבר 3 וויסקי, כי כל פעם אני מנצח אותו בהתערבויות על מספר המנדטים של ימינה. בקבוק משקה. לא, אבל זה רק בתערוכה, אני לא שותה. טוב, חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, בהצלחה גם לך, איחלתי לכולם, גם לליכוד, גם לכחול לבן. גם למשותפת היא איחלה. סתם, לא, שלא יהיה פה 11:20. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. תודה, חבר הכנסת כהנא. טוב, חזרנו, חברים, בואנה, מתיש פה היום. כן, יש לי מלא תכונה, אגב, אני... תראי גם התקשורת מגיעה לפה, כמה חברי כנסת. כן, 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 ותכף כוכב הערב של אתמול יהיה איתנו פינדרוס, תכף הוא יהיה איתנו גם, אבל תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, היא, ראיינתי אותה, לדעתי, אחת לכמה שבועות בחודשים האחרונים, והיא עשתה דברים מאוד חשובים בכנסת. בכחול לבן היא הייתה באמת אחת הפעילות, וגם בכל הסיפור של יהדות המזרח והפרוד שלי יש נגיעה אליו, היא עשתה המון, וגם אנטישמית ברשתות חברתיות היא עשתה המון. אגב, יש לה בלשכה תמונה של מנהיג פוליטי אחד, הלל, אני אספר לכם, אתה לא מכיר? כן, אחרי זה לא ביבי. מנחם בגין. אולי... מנחם בגין. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על הרעיון. אז היא מצאת עצמה בכחול לבן. אז אני רוצה להגיד לך, היא הייתה אצל בוגי ואז היא הגיעה לכחול לבן. אני רוצה להגיד לך משהו על הרעיון איתה. כי ההיעדרות אתמול של ניסנקורן, אשכנזי, גנץ וכל כחול לבן פרט לאלה שמרדו, היא משמעותית. וחברת הכנסת קוטלר וונש שיודעת את זה, וכשאנחנו שואלים אותה על זה, אז היא לוקחת את זה אחורה כאילו אין לזה משמעות. לא, חברים, הייתה לזה משמעות. גנץ רצה שהחוק הזה יעבור ולכן הוא נהדר. וזה שעכשיו חברי כחול לבן ולא משנה מי יספרו לנו תירוצים, סליחה, אני לא קונה את זה, אפילו לא מתחילה אבל, לקנות. אבל בואי, מספרים תירוצים כבר למעלה מ... לא, בסדר, אפשר להגיד את זה על כולם, אבל... תשעה חודשים כבר מספרים תירוצים. אתה יודע... כי... בואי, ניקח, נגיד שאתמול הם היו נמצאים. אז עוד שבועיים היינו הולכים לבחירות, אז עוד חודש, אז עוד לא יודע מה. ובאמת, די, כמה אפשר למשוך את הממשלה הלא מתפקדת הזאת, עם יותר מדי שרים, שהם כל היום רבים ביניהם, ומפרנס אותנו טוב, אין ספק. אני איתך בעניין הזה? לא עכשיו, עוד שבועיים, עוד 3 שבועות. תסיימו את הסגר השלישי, להוביל סגר בתקופת משבר פוליטי כזה חריף שאין ממשלה, סליחה שנייה, זה כמעט בלתי אפשרי. אני רוצה להזכיר שבסגר הראשון היה ממשלת מעבר, להנהיג ודווקא... סגר, מנהיג שמוביל סגר, מנהיג שמוביל סגר, צריך לאחד את כל החברה סביבו, את החברה הערבית והחרדית והחילונים והדתיים והמסורתיים וכולם צריכים. בתקופת בחירות זה יהיה מאוד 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 קשה, זה חוסר אחריות, אני אומרת לכולם, לכל 120 חברי הכנסת, זה חוסר אחריות אדיר לצאת לפני הסגר השלישי או הגבלות, החמרת הגבלות, שיש לנו 3,800 נדבקים ביום, לבחירות. תסיימו את הדברים האלה, עוד שבועיים, עוד 3 תצאו לבחירות. אז אני חושב קצת אחרת ממך, כי אני בסופו של דבר... הממשלה הזאת, גם בתקופת הסגר הראשון, אגב, שתה ממשלת מעבר, והיא ניהלה את המשבר יחסית עם נתוני אמון די גבוהים והכל. וכשאני מסתכל על התנהלות לאורך כל 9 חודשים האחרונים, זה לא זה, די, ככה לא אמורה להיות ממשלה. מסכימה. אולי ככה זה נראית... מסכימה. אז די, בוא נצא לבחירות, נסיים את זה כמו שצריך. אני מקווה מאוד שיהיה הכרעה ברורה, ואני קורא לכל הצופים את תכריעו בצורה ברורה, חלאס עם ה... אתה יכול לשאול את הלל מה העדכון הפוליטי, יש לו דברים חמים לספר. יש מצב שלא הולכים לבחירות, אנחנו סתם מדברים. אנחנו מדברים פה, והוא יש לו עדכונים פה. הלל, תספר, תן לו דברים טובים, הלל.
אז ככה, מבחינת מה שאני מבין, אין איזושהי התפתחות דרמטית, אבל יש איזשהם גישושים עדיין מאחורי הקלעים שלא ויתרו עליהם. יש כמה אופטימים משני הצדדים שעדיין מנסים לעשות איזשהו פתרון, להביא לאיזשהו פתרון, שאולי אנחנו נראה כאן תכף פרדיצות. מפוליטית, מה יכול להיות? בקלות. באמת? כן. אני לא רואה את זה בקלות. אנשים שדיברנו איתם ברגעים האחרונים אמרו שגם יכול מאוד להיות שב-11 בלילה נתניהו יגיע לכאן, יבשר שיש פריצת דרך, יריץ אנשים מוועדות למליאה. רגע. בסופו של דבר, כל מה שצריך זה להעביר בשלוש קריאות. כן, אבל אי אפשר להעביר קריאה ראשונה, שנייה, שלישית באותו יום. צריך להמתין. באירועים חריגים, להבנתי, אפשר לעשות את זה, כבר זה נעשה בעבר. אז הם יעשו פה איזשהו חטא. ברגע שתי הסיעות המובילות את הממשלה, ביחד עם יושב ראש הכנסת, כולם רתומים למהלך, יש הערכות לכך. אנחנו יודעים שכרגע אומנם יש כ-70 חברי כנסת במליאה, אבל הולכים להגיע לכאן מכל סיעות הבית, אנשים עדיין נערכים, אף אחד לא ארז את הדברים שלו בחדר ויצא מכאן. אני שוב פעם אומר בזהירות רבה, מצד אחד אני יודע שיש כבר נאום מוכן של יריב לוין, נאום השקבה לכנסת ה-23, אבל מצד שני יש מספר אנשים אופטימיים שעדיין מנסים מאחורי הקלעים להביא לאיזושהי פריצת דרך. אני מזכיר שכרגע ישיבת ממשלה מתכנסת, כן. וכמו שיערה אומרת, אחד הדברים המרכזיים שהיא דנה בהם זה הצורך המיידי בסגר, עזבו אתכם מריסון מהודק, זה כבר לא משהו שהוא רלוונטי. אם בסופו דבר יבינו את גודל השעה, אני מאוד מקווה שאנשים הבכירים בממשלת ישראל, מימין ומשמאל, יתעשתו, ואולי אגב, זה... אגב, יש אמירה של גנץ... לדחות את הקץ. יש אמירה של גנץ וכבר, אנחנו שומעים את זה כמה ימים, שהסגר יהיה עוד שבועיים. למה לא סגר עכשיו? כי בסופו של דבר הקורונה הפכה להיות משהו מאוד פוליטי, והקרב התודעתי, אני לא זה שסגרתי, אני לא זה שפירקתי את הממשלה, אני לא זה שגרמתי שעסקים יסבלו, הוא משמעותי, אבל בסופו של טוב, דבר... אבל זה מה שיציל את בני גנץ מקריסה פוליטית טוטלית. זה לא נראה לי מתי מי שם את הסגר. לדעתי בני גנץ לא יכול להתאושש פוליטית מה... בקרב הישרדות פוליטית. טוב, חברים, הלל, אתה נשאר איתנו עדיין, תעביר לנו דיווחים. עד שעה מוכנים. כן, תודה. הוא הולך לסגור פה של 24 שעות. אנחנו רוצים לראות קטע וידאו, קטע מאתמול בלילה, מהמליאה. היה מאוד משעשע מהמליאה. היה מעניין, ויכול להיות שמי שדיבר יישב אחר כך על הכיסא הזה, ואז נשאל אותו שאלות. אז בואו נראה את הקטע ומיד נחזור. פינדרוס, האם אתה בעד שחקן ערבים צחוק? בהחלט, בהחלט. לשחק בביתר ירושלים זה לא לימוד גמרא, לא לימוד משנה, זה לא כל הדברים, אנחנו ציטטנו במסכת עבודה זרה שלא עושים עם גויים. בשבת. לשחק כדורגל עם גויים? בשבת? רק שערבים ישחקו. לא רוצה אף יהודי שישחק בביתר ירושלים בשבת, רק ערבים. תבוא לנושא אחר, למה? פינדרוס, אתה רגל, מה יכולו לך? אני לא מבין, את ביתר ירושלים מכרו לאיחוד האמירויות ראיתי, מה הבעיה? לא הבנתי. איחוד האמירויות זה יהודי ש... שף מאיחוד האמירויות שקנה את ביתר ירושלים יהודי או ערבי? ומה עם הצופים? תקשיב טוב. ומה עם הצופים? אתה רוצה שביתר ישחקו רק ערבים, ומה עם הצופים? מה, הצופים? הצופים יקנו כרטיסים מיום שישי. שבת, כן. רק ערבים. כן. והצופים יכולים לקנות כרטיסים מיום שישי. טוב, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, מצטרף אלינו, שלום. שלום וברכה. מה קרה אתמול במליאה? הייתה בקשה של הקואליציה לתת, הייתי אומר, על אף הסיכויים המאוד מאוד קלושים שכבר היה ברור לנו כמעט מהבוקר לפשרה. היה ברור לך שהולך להיות תרגיל במליאה? אני לא חושב תרגיל. בואי, קואליציה לא ניגשת להצבעה כשהיא יודעת שיש לה במקרה הכי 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 מוצלח תיקו. אוקיי. בסדר? לא עושים את זה. אוקיי. כי אולי מישהו פתאום יצא לשירותים או לבידוד. שבוע שעבר היה לנו מישהו שיצא במקרה לרכב, ועוד מישהו שיצא במקרה למרפסת לטלפון. יש גם שנשארו ברכב, אנחנו רואים. כן, אתמול בלילה היו חבר'ה שישנו ברכבים. במקרה. אני מקווה שהביאו להם סקשים. ו... יש מצב שגם עכשיו... קואליציה לא הולכת על זה. הניסיון היה להגיע להסכמה עם כחול לבן. ומתברר שאין כזה גוף שאתה יכול להגיע איתו להסכמה.
כי ההתנהלות הזאת הייתה, היה עוד ניסיון, הייתי אומר, של הרגע האחרון. אז אמרו, לא לך, צלח, פשוט, אז אמרו לך פשוט תיתן את זמן. האופציה הזאת שנוכל למצות את כל ההליכים שלו. ראינו כישורים רטוריים נהדרים. שעה וחמישים דקות. שעה וחמישים דקות. זה כמו הרעיון שאנחנו נעשה לך עכשיו, גם שתדע. כן, שעה וחמישים דקות. בסקופ שאמרו לי לפני שעליתי שהסיכוי הנורמלי שזה ייגמר תוך 4 שעות. וואלה. אז שחררו אותי מדע מהצפוי. מה אתה מכין לארבע שעות פיליבסטר? לא, דף יומי, אני רואה שלא עשית שם. בכנות לא הכנתי. ולכן זה הפך להיות לשאלות ותשובות מהקהל ומהחברי הכנסת. אז מה שוט, כאילו? בכנות לא הכנתי. חבר הכנסת פינדרוס, חשיפה, בסדר? עברה לך בשלב מסוים שאלה על יהדות המזרח מחברת הכנסת קטי שטרית? כן. אחריות שלי. יפה מאוד, אני מקבל היום הרבה אחראים לשאלות שתשלחו אליי. הרבה שאלות עברו. א', בהגינות, מכיוון שכבר שאמרתי, לא הייתי מוכן עם נאום של 4 שעות. כן. אז אני מודה לכל השואלים, כי הם כולם סייעו לי לקיים את מצוות הקואליציה, ולשמור על הפודיום עד להחלטה אחרת. אז קודם כל אני מודה לכולם. דיברת על הבן איש חי, דיברת על עוד רבנים. לא, לא, אני אזכיר, אני אסביר. על יהדות המזרח. יהדות המזרח באופן כללי. כן. הייתה יהדות מפוארת ש... רוב המשקל ההלכתי, בסדר, אם ניקח, נלך קודם, הרמב״ם, השולחן ערוך, אמרתי את זה גם כן אתמול, את מדברת, שדיברת על הדורות האחרונים. אני סתם, קורא זה מעניין, הרב ביתר עילית, שאני הייתי הכי קשור אליו, היה הרב טופיק, הרב הספרדי של היום. הייתי גם קשור לרב אשכנזי, אבל הייתי יותר קשור לרב הספרדי. בטח הוא היה הרבה יותר מעורב בנושאים העירוניים, מבחינתי. ולכן... זה לא איזשהו נושא זר לי התורת יהדות המזרח. זכינו. לכן הבהרתי גם בכנסת אתמול שהכעס הגדול שלנו והוויכוח הגדול שלנו עם התנועה הציונית היה בעצם על לקיחת מיליון יהודים מסורתיים ודתיים מארצות המזרח. ולהעביר אותם, התנועה הציונית בקום המדינה, ואני אמרתי את זה אתמול, העבירו אותם בעצם לצד השני של המתרס. אבל רגע, התנועה הציונית... לא, סליחה שגלשנו מהדיון הפוליטי. כן, זהו, אני... יש בחירות, אנחנו מדברים על זה. אבל התנועה הציונית לא ססה לאותם יהודים, להביא אותם. הביאו אותם כ... סבכת פה עם העיראק. לא, לא, הביאו אותם כבשר תותחים, שמו אותם, אני לא רוצה להגיד לך איפה, ואנחנו דנו אתמול בוועדת כלכלה על מכסות הביצים, על המושבים אי שם שקשה להגיע לשם. זה בא ממשהו היסטורי, זה לא בא בחלל ריק. אז בוא נדבר על העכשיו, פה ועכשיו. לא, זה היה מעניין מאוד. לא, בסדר. פה ועכשיו יש לנו גם... אני זכיתי מהיום הזה. יש לנו גם שעה 50 פה, לא לדאוג, יש לנו הרבה זמן לדבר על כל ההיסטוריה של עם ישראל. עכשיו כאן יש לנו שעות בספירה לאחור להתפזרות הכנסת. אתה אופטימי בשעות האלה או שאתה מתכונן לעוד נאום היום? יש מצב? יהיה שפן בכובע או שזה גמור? אני חושב שהסיפור הזה גמור. אנחנו בספירה לאחור, הכנסת מתפזרת הלילה בחצות, ואנחנו יוצאים לבחירות ב-23 למרץ, ומקווים שבבחירות האלה כבר יהיו הכרעה. תגיד, מה חשבת על המהלך של זמיר, שפע, חיימוביץ', מיכל שיר? תראי, כל הקבוצה הזאת לא שייכת לדנ"א הפוליטי של הבניין הזה. הם היו גוף מוזר, בסדר? לא הייתי אומר זר, כי הוא לא זר, הם אזרחי מדינת ישראל, אבל גוף מוזר בתוך המערכת הזאת. ההתנהלות שלהם הייתה מאוד מאוד מוזרה. אני מזכיר לך שגנץ פרש, התפלג מלפיד ללא הסכם. It's not done. בכללים מה, הם לא יודעים להיות פוליטיקאים? חודש אחרי הכניסה שלהם לקואליציה, הם בעצם יפנו עורף לכל ההסכם הקואליציוני. בסדר? לא אוהבים לדבר על זה הרבה, זאת האמת. בערוץ 20 מדברים על זה קצת. אז מי שאחראי לא יודע כמה, בעצם זה כחול לבן. בערוץ 20, אני רוצה להגיד לך משהו שתעמי חושב. ההסכם מבוסס על 3 אינטרסים, בסדר? אינטרס ראשון של כחול לבן ייצגו אותו, זה להוציא את נתניהו מבלפור. זאת המשימה. אינטרס שני של הגוש הימין דתי, בסדר? וזה מבלבל אותנו לפעמים, כי אנחנו מתבלבלים. האינטרס שלנו הוא לא שנתניהו יגור בבלפור, לא זה הנושא. האינטרס שלהם זה שנתניהו לא יגור בבלפור. האינטרס שלנו הוא שיהיה ריבונות ביהודה ושומרון, ושיהיה חוק הסדרת תורת אמנותם. אלה השלושת האינטרסים שאם תקראו את ההסכם הקואליציוני, זה מה שכתוב בו. אבל זה מה שבוצע גם בפועל? וכתוב איזונים ובלמים בשביל שלושת האינטרסים האלה. אבל אלה שלושת האינטרסים שבהם, וזאת הבסיס האינטרסים. מי שהפר ראשון את שני הסעיפים, זה כחול לבן. זאת אומרת, כחול לבן היו עסוקים רק בדבר אחד, איך אנחנו בנובמבר נוציא את נתניהו בבלפור, שזה זכותם המלאה, אבל הם שכחו שהלכו לשותפות.
ובשותפות הזאת היו שני אינטרסים לצד השני. אז למה לא להתראות אינטרסים האלה? תן לי את ההפרות, חוק הגיוס אתה אומר זה הפרה ראשונה, הם לא העבירו. הריבונות, מי רץ לאמריקאים ושכנע אותם, תרדו מהסיפור הזה של הריבונות. מי רץ לאמריקאים? שר החוץ של מדינת ישראל, שר הביטחון של מדינת ישראל, הלך לאמריקאים ואמרה, חבר'ה, תרדו מזה, אמרו האמריקאים, וואלה, אנחנו עסוקים עם בחירות, יש לנו מספיק צרות גם בלי זה, לא בטוח שזה יעזור לנו בבחירות. הישראלים גם עוד לא סגורים על עצמם. אז מידיע אתה אומר לנו גנץ ואשכנזי? אני יודע את זה מכלי ראשון, לא מכלי שני. גורמים לי, גורמים אמריקאים, אמרו בצורה הכי ברורה, שאלתי אותם, מה קורה, למה זה לא מתקדם? איפה זה תקוע? למה שיניתם את דעתכם? האם זה נכון הסיפורים שזה מתחים בין גרנט קושנר לפרידמן לכל... אמרו לי, תקשיב טוב, הסיפור מאוד מאוד פשוט. ברגע ששר החוץ הישראלי, אמריקאים גם, הם אנשי פרוטוקול, שר החוץ הישראלי, ראש הממשלה החליפי, איך קראנו לו? החליפי, הרזרבי. ושר הביטחון. באים ואומרים לנו, אנחנו לא רוצים את זה, זה לא טוב לישראל. אנחנו לא... מי שתקע את כל הריבונות בעצם זה כחול לבן, אתה מתיד להשמע עליהם? אני אומר לך את זה מידיעה, בצורה ברורה. הם מה שקרוי אצלנו, אתה יודע, בעמלה, קיררו את האמבטיה לאמריקאים, הם נתנו לאמריקאים את הגיבוי ואת הדחיפה לא להיכנס להם. טוב, אני חייב להגיד לך משהו, כן, תמשיך. אם זה כזה חשוב, למה לפני 8 חודשים שזה קרה, למה לא באתם והתרד, מה זה חבר'ה, ההסכם הקואליציוני הופר, אנחנו מפרקים את הממשלה. היה עוד בסיס אחד משותף לשלושתנו. קודם כל דיברתי על האינטרסים של שני הצדדים, שיש כרגע תקופת קורונה, ובואו נראה איך אנחנו עוברים בתקופה הזאת. בסדר? היה ניסיון של כולנו, יש כאוס כלכלי, יש כאוס שלטוני. דיברתי על סוכריות לצורך העניין, זה לא כאלה סוכריות, זה דברים מהותיים. אבל הם היו עסוקים שוב רק במה שמעניין אותם, ואת הצד שלהם הם פירו, אנחנו אמרנו את זה בחוק הגיוס, הם ניסו להגיד, זה כן, זה לא. אבל אני חושב שלנתניהו נפל האסימון באותו שלב, ואני זוכר את עצמי כמי שהוביל את החוק של האוזר בוועדת כספים באותו זמן. הפשרה. נכון, נתניהו לא סס עליה הפשרה הזאת, ולדעתי אלה חלק מהסיבות. האם יהדות התורה סס על הבחירות עכשיו? אף אחד לא סס לבחירות. מי שאומר לך פה בבניין שהוא סס לבחירות היום, הוא לא סס לבחירות. היחידי שאולי סס לבחירות, אז הוא לא בבניין היום. כי החברים האלה כל מי שססים לבחירות. כל מי שנמצא פה בבניין, בסדר, מה שעושה לך נאום בין שעתיים, שאתה לא תמיד חייב להיות פוליטיקלי קורקט, אתה יכול להגיד מה שאתה חושב. אף אחד לא סס לבחירות. אני אומר לך שגם הערבים לא ססים לבחירות, גם לפיד לא סס לבחירות, אף אחד לא סס פה לבחירות מחר בבוקר. אבל, אם זאת המסיבה, נעשה, נסתער, ונשתדל להצליח. אני שומעת ככה ברחש בחש פה, שאם תקום ממשלה, שר, בנט וכולי, יש מצב שהחרדים הולכים איתם. אתמול אמרת במליאה, אנחנו לא בכיס של נתניהו. אני אמרתי לך בתחילת הרעיון. כן. האידיאולוגיה של הימין זה לא נתניהו בבלפור. כן. השמאל הצליח להחדיר לנו את זה לראש. כן. שזה מה שעם ישראל צריך. מסכימה איתך. אנחנו לא שם. יש לנו נושאים להוביל. כן. הוא נושא רדוד, הוא נושא, ולכן הנושא הוא לא אישי בכלל. אני לא מוכן להיכנס לזה. אני אמרתי את זה גם אתמול, ואמרתי את זה גם נתניהו כשהוא נכנס. כן. אנחנו לא כיס ולא כיס. הנושא הוא לא האיש. האיש הוא לא האיש הוא. מי יקבל ארוחות על חשבון הממשלה ומי ייסע באודי מוגן ירי כמו שמאוד נכנס והיה פופולרי בתקופה האחרונה. לא מעניין את אזרחי ישראל, ואני אגיד לך סוד כמוס, גם אותי לא. ממש לא מעניין אותי. יש לי נושאים אחרים שמעניינים אותי, והנושאים האלה אותם אנחנו רוצים לקדם. והם נושאים חשובים למדינת ישראל, כמדינה יהודית, כן? כביתו של העם היהודי, הוא משמעותי לנו, ובנושאים האלה הימין הוא שותף שלנו, ואנחנו שותפים שלו, כי אנחנו רואים את 90% מהדברים עין בעין. דרך אגב, ואני אומר 90%, תאמין לי שגם אצלי בעשייה לא 100% מהדברים, אני רואה עין בעין עם כולם. גם בליכוד, גם בליכוד. בדיוק, אבל אנחנו רואים 90% מהדברים עין בעין, את הנושאים המרכזיים אנחנו רואים עין בעין, ולכן זאת השותפות שלנו. עכשיו, מה קורה אם מחר בבוקר נתניהו לא בא לו ושמים מישהו אחר בימין? מה קורה אם נתניהו, שר, לקח את כל המנדטים של הליכוד והלך... שאלות היפותטיות שהן לא רלוונטיות, הן טוב למכוני סקרים ולשיחות סלון. אנחנו לא שם. טוב, לסיום, כן. שאלה אחרונה, אתם יודעים, האם מה שדיברת, כל האידיאולוגיות האלה, יהיו בתחול להרכיב קואליציה כשהיא בלי הליכוד? האם החרדים ויהדות התורה ילכו לקואליציה כזו? אני חושב שקואליציה כזאת תהיה הליכוד במפלגות הדתיות, וימינה שאני חושב שיהיה איזה תאונת דרכים שהם לא בממשלה. כמו שאמרתי קודם, ושר, זה נכון, ואמרנו את זה.
שר, אני עוד לא יודע מה יהיה העמדות שלו אחרי שהוא יקים מפלגה, אחרי שהתקשורת תחבק אותו, מה יהיה העמדות שלו. אני שומעת לדבר הרבה דברים טובים על מנדלבליט. אם העמדות שלו יהיה אותן עמדות, אז הוא גם יהיה חלק מהממשלה הזאת. דרך אגב, אני גם יכול להגיד לך אחרת, אנחנו לא פוסקים באף מפלגה. כל מפלגה שתחליט שהיא רוצה להיות בעמדות האלה. פינדרוס, גדעון סער אומר דברים מאוד טובים על מנדלבליט בזמן האחרון. אני שומעת אותו, גם המקורבים לו אמרו שהוא איש הגון, ראיינתי את כרמל שאמה, אמר שהוא איש הגון וכולי. עוד פעם, העם בישראל הפך להיות לא אוהב את זה, זה תזה אמריקאית. מנדלבליט הוא האישו. מנדלבליט הוא האישו. מערכת המשפט זה... מערכת המשפט היא מערכת לא נכונה, מערכת שעובדת לא נכון, מראש ועד רגל. כל המנגנון, כל התפיסה, כל הצורת העבודה, כל השומרי הסף הזה, כל האליטות האלה, כל החבורה הזאת של חבר מביא חבר ואחד מכניס את השני, כל הסגנון הזה שהם יכולים להחליט מה נכון ברמה הערכית לעם ישראל מעל הכנסת ונבחרי העם. כל התפיסה הזאת היא לא נכונה. אז בואו, נחליף את... הבנתי, מחר בבוקר נחליף את מנדלבליט סביב יועץ משפטי אחר. את חושבת שזה הולך לקרות? לא, חד משמעית לא. יפה. לכן אני אמרתי את זה גם אתמול לדודי אמסלם. האיש הוא לא מנדלבליט. ולא איזה קפה ואיזה סיגרי מישהו שותה, ולא איזה זה. יש פה נושאים, יש פה מדינה שצריכים... טוב, אבל אפשר להגיד שבגלל בג"ץ אתה פה, גם אמרתם את זה אתמול. שבגלל בג"ץ שפסל אותי במקום אחר. בגלל בג"ץ פסל אותך במקום אחר אתה פה. זכינו, תודה רבה על הרעיון הזה, חבר הכנסת יצחק פינדרוס. למרות שאנחנו יכולים שלא רגיל לדבר כל כך מעט, אבל בסדר, אנחנו... כן, רגיל קצת זמנים. הוא בשוק שנגמר הרעיון. שאנחנו ממשיכים עוד שעה. אנחנו נמשיך כמובן, בשעה 12 אנחנו נעשה פה את כל הנאום שלך עכשיו. אני אכן את מה שהקואליציה חייבת לי, אני אדרוש בקדנציה הבאה במשא ומתן הקואליציוני, אותן שעתיים חסרות. תהיה שר. לא, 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 עד כאן. למה לא שר? דגל התורה לא לוקחת תפקיד הסביב. נכון, נכון. לא, בסדר, היה כבר תקדימים, כבר חרדים שאמרו שלא... פרסומות, חברים. טוב, תודה רבה. חזרנו, אנחנו ממש לקראת סיום. אני חייבת להגיד לך מילה על הרעיון עם פינדרוס. עד היום קראתי בכל מיני הדלפות אצל כל מיני עיתונאים שאשכנזי, אפילו מה שנראה כמו תדרכוי מאוד חזקים של אשכנזי, שאשכנזי וגנץ סיכלו את הריבונות, בעיקר אשכנזי. פעם ראשונה שחבר כנסת אומר לי, און רקורד, זה קרה ואני יודע את זה ממקור ראשון. זה נראה, זה חמור מאוד, זה אכן ככה. פינדרוס אומר... הוא גם מקור אמין, שתדיח. לא, לא, אני יודע, לי זה היה ברור, אבל... אבל תשמעי, אנחנו נמצאים 6:30 שעות לפני פיזור הכנסת באופן אוטומטי, וזהו, אנחנו מקווים שאני אתראה פה. יונתן, לצערי אנחנו חייבים לסיים, כי היה לי עוד הרבה על מה זה. יונתן דובוב, תודה רבה על השידור הזה. תודה רבה לכם גם. אנחנו סיימנו להיום. נראה לי גם סיימנו את הכנסת. בוא, נתבשר הערב. ממשיכים שידורים של ערוץ 20, גם בעניין הזה, דיווחים בהמשך. תודה רבה.